שתיים, שלוש, שגר. יש שידור ויש שיעור ויש שקלול לשיעור. ויש מישהו בבית, וואלה כבר כמה ימים לא הצלחתי לעלות. ואז מה שאני, אתמול באתי לעשות שידור, ופתאום הפסקת חשמל. הפסקת חשמל. זה מרגילים אותנו בשביל להיות מוכנים לתמרוני הפסקת החשמל. יש מישהו בבית פה? לא הצלחתי לעלות. טוב, עכשיו אני צריך להחליש. יופי. יש איתנו מישהו על הקו? אני מציע תעלו למפתח הגאולה, ואז יהיה יותר קל לתפקד, כאילו לראות יותר טוב את הדברים. אני פה לא רואה את התגובות. למה אני לא רואה את התגובות? טוב, בצד אחד אני רואה, בצד אחד אני לא רואה. אתם כאן? יש תגובות, אני אפתח את הטלפון השני שאני אוכל לראות את התגובות. אז רק רגע, אנחנו עדיין מאולתרים פה, אז קחו בחשבון שאנחנו, אני אומר לכל אלה שחושב יהיה יותר קל לראות את השידור באתר מפתח הגאולה, אני חושב, אבל איך שאתם מרגישים? אז רק שנייה, אני מכילה, רק דקה. אני לא רואה את התגובות, אבל לא נורא. מה שאני כן אראה זה שניונת. פה רואים, שם לא רואים. טוב, יש תגובות. רק שניונת, שניונת. עכשיו אני חושב שאני רואה את התגובות, רואה אותן בקטן, אבל בסדר. רגע. טוב. טוב. אפשר להתחיל, יש שיגור ויש שיעור ויש שידור. לא רואה תגובות משום מה. עוד פעם, מה עושים אלה? עכשיו רואה. טוב. עכשיו בסדר. כולם כאן, אנחנו כאן, וכולם שם, ואתם פה, ואני שם, וההפך, הכל בסדר. קודם כל שתדעו, אם חס וחלילה הם יורידו את החשמל, הטלפון יצלם, כי זה עדיין מהבטריה, אבל יהיה חשוך. זאת אומרת, אתמול ניסיתי לעלות שידור, הם החשיכו, ואז מנע ממני לעשות שידור. בכל מקרה, כמה דברים חשובים, אז קודם כל אנחנו, קראתי לכותרת הזאת, פרשת תרומה, זאת אומרת, לא קראתי לכותרת, פרשת תרומה היא בעצם פרשת השבוע, והיא בדרך כלל מקדימה את ה... אמרתי, יש בדיחה שיש כל אלה שלא אוהבים לתרום, אנחנו מכירים הרבה כאלה לצערי, הם רק שומעים תרומה או פרשת תרומה, פעם היה סרט מצויר כזה, ביט ביפ, אתם מכירים את זה? שהיה אחד רץ כזה ונעלם? אז זה בערך מה שקורה, שומעים לתרום, ביפ ביפ, נעלמים. אז זה לצערי הגדול. עכשיו, או הנה, יופי, בסדר. שתנזי, כן. אז
אשלה, כל פעם אני מפספס לי פה את התגובות. אני אומר, קשה לי, אני משדר משני כיוונים גם באתר שלנו, במפתח, וגם דרך מפתח הגאולה, שמארח אותנו. אז כמה דברים חשובים. כולם שואלים מה הולך להיות, וכל אחד רוצה לדעת. קודם כל, לפני שמתחילים את השידור ואת השיעור, חיכינו שיעלו עוד אנשים. הדבר הראשון, תדליקו נר עכשיו הלילה, זה זין באדר, שבו זה יום ההולדת של משה רבנו, וגם יום ההסתלקות שלו. עכשיו, לתאריך הזה נודעת חשיבות גדולה מאוד. ואני אסביר למה. הרי פורים זה מופיע במגילת אסתר כפרשייה או פרשה שעם ישראל חווה בטלטול אז בתחילה, באמצע גלותו, שזאת הייתה גלות בבל, ואז בבל נכבשה על ידי הפרסים, ובכלל הרבה אנשים לא מודעים כמה חשובים, יש לנו 60 יום כרגע, פחות 7 ימים, או 6 ימים כאילו, כי מחר מתחיל היום. האנשים לא מודעים למה יש בתוך העוצמות של החג הזה. ומה הרעיון בעצם? הרי פור זה בזל. פור זה מה שהם קוראים לו יום לוטו, פור זה מה שנקרא משחקי קוביה. והפור הוא בעצם התכלית בכלל של החיים שלנו, בשביל להבין אותם בעצם לתוך העומקים שקורים בהם. מה זה עומד מאחורי כל העניין הזה של פורים? תעשו שיתופים, תעלו בבקשה את השידור לסטורי שלכם ותלחצו לייקים בלי להתבייש, מלא לייקים, תלחצו בלי סוף, בלי הפסקה, אפילו לא לרגע. ואני אסביר לכם למה. למרות שזה כבר ממחזר את עצמו, אבל קחו בחשבון שבדרך כלל, כשאתה לוחץ לייק, האלגוריתם של המראה שכמה שיש יותר לייקים וכמה שיותר אנשים מעלים בסטורי, אז יש חשיבות לשידור הזה. ומכיוון שהם מנסים למנוע כל הזמן, אז תקחו בחשבון שהעניין הזה של לעלות לסטורי וללחוץ לייקים, מדי כמה דקות הוא מגדיל את אחוזי הצפייה, וככה מצילים יותר אנשים בעזרת השם. ערב טוב לשמואל, ערב טוב לכל מי שנכנס עכשיו. עכשיו שימו לב, התקופה הזאת שאנחנו נמצאים ומצויים בה, אמרנו היום זה זין באדר. זין באדר יש לו משמעות רצינית ביותר. כי כשהטיל אמן, מה זה בכלל להטיל פור? מה זה, בוא ניגע רק בעניין הזה של פורים, פור, למה זה נקרא ככה? ומה יש במילים, באותיות פי ורש, שהם בעצם הולכים איתנו לכל דבר בחיים שלנו. הרי כשאתה, האויב הכי גדול שלנו זה גם מתחיל בפי ורש, קוראים לו פרעו. הוא מתחיל בפי ורש, והפרעו הזה, על מה הוא חולם? על פי ורש פרות. ואם תעשו סיכום כמה דברים יש בפי ורש, כמו פר נשא, שזה פר, נס והשם. וזה דבר שכאילו חשוב ביותר לכל האנשים, אותה פרנסה, יש שני סוגים של פרנסה. סוג אחד שנקרא פרנסה רוחנית. כשאתה אומר בתפילה ומכוון גם בברכת המזון וגם בתפילה רגילה, ואתה אומר פותח את ידיך, הוא מסביע לכל לך הרצון, אתה צריך לכוון שיפתח לך שפע רוחני וגם יפתח לך שפע כלכלי. עכשיו, העניין הוא של אותה פרשה או אותה יכולת של שגם פרשה מתחיל בפי ורש,
אתם תשימו לב, הדבר מדהים, זה חידוש שעלה לי לפני כמה זמן, שאני מוצא את האותיות פי ורש ברוב הדברים שקורים לנו בחיים, וגם במה שהתורה עוסקת בהם. אתם יודעים שיש המון דברים, אתם תראו, אני ישבתי ועשיתי, וגם מצאתי, שהמילה פירמידה של פרעה גם מתחילה בפי ורש. וגם, אם תסתכלו טוב, תראו, תשבו לעצמכם ותראו שכמה דברים משמעותיים יש לנו בחיים שמתחילים בפי ורש, או נמצאים אותיות פי ורש, ואחד מהם זה פורים. שזה בעצם, עכשיו נכנסנו ליום הזה, עכשיו מה היה פה, מה הסיפור? יש, הרי כל הבעיה של העולם כולו מתחילה בקטע שבו אכל, פיתה הנחש את חווה, היא שכנעה את האדם והוא אכל מעץ הדעת. ואז בעצם הוא ערבב את הטוב והרע ביחד. קודם הטוב היה לחוד והרע היה לחוד, ויכולת להבין דבר מתוך דבר ולא צריך להיכנס לחוות את הרע בשביל להבין מה זה טוב. עכשיו, מה שקורה בתוך הסיפור הפנימי שאנחנו כולנו חווים, שגם אנחנו עכשיו משלמים על אותה הפרעה, על אותה נפילה של שבירת הכלים, שירדנו מטה-מטה למקום שנקרא העולם הזה, שהטוב והרע מעורבבים בו. שוב אני מציע, מי שנמצא באתר הרגיל, שיעבור לאתר מפתח הגאולה. פשוט התמונה רוחבית יותר, ויותר לדעתי נעים לראות אותה. עכשיו, טוב, אז מה קרה בעצם בתאריך הזה? או בזמן הזה שנקרא אדר? אני שוב חוזר ומדגיש, אתם יודעים, כתבתי איזשהו טופס, פוסט זה מילות טופס. אני יודע שזה בדרך כלל מגיע למסגרת מאוד מצומצמת, כי הפיסטוק מונע שדברים שאני מעלה יגיעו לציבור רחב. אבל דווקא פה, בגלל שזה היה מטריס, כנראה גם הכניסו בוטים וכל מיני אנשים שאתם יודעים מה זה בוטים. ואז אני רשמתי, ואני עכשיו אומר את זה כאן בשיעור, שנוכל להבין על מה מדובר. כשאנשים אומרים, בשביעי לעשירי. כאילו השביעי לעשירי, בעצם מחקו את שמחת תורה, מחקו את שבת שמחת תורה, ואם כבר אומרים שבת, הם אומרים שבת השחורה. זאת אומרת, את יום כיפור הם לא הצליחו להוריד אותו לשישי לאוקטובר, שזה היה בערך אותו תאריך כמו היום. אבל אנשים לא שמים לב לזה. אבל הם, המחשפים, עובדים על פור שמסתמך על עבודת מה שנקרא כוכבים. יש בגמרא מושג שנקרא עין חף וו ומאין סופית, נקרא אחום. שהוא עקום. האחום זה אומר עובדי כוכבים ומזלות, ראשי תיבות, עובדי כוכבים ומזלות. עכשיו, הדברים פה בתוך העניין שנוכל להבין אותם קצת יותר לעומק, הם חייבים להתבסס על החשיבות הגדולה שיש לתאריך הזה. ועכשיו, כשהוא חוזר מדי שנה, בסמיכות, הרי אמרנו ששני חגים, או שני דברים, הם קודם שני החגים העיקריים של עם ישראל, הם לא כתובים בתורה, כל אחד כתוב מחוץ לתורה, כי מגילת אסתר כתובה בפני עצמה. בתוך מגילת אסתר מגולמת כל התורה כולה, והיא מתייחסת לתקופה של היום, והיא מתייחסת לכל מה שקרה ליוסף, זה בעצם מה שקורה לנו, והיא גם מתייחסת לתקופה של הרגע הזה ממש. והשליחות שלי, אני שליח של החלבן הקדוש, זאת שליחות שמימית, לא רגילה, ואני בא לפתוח לאנשים את הפתח המרחבי להבנת המציאות שאנחנו חיים בה. ופה אנחנו תהיו קשובים, כי זה חשוב מאוד.
מהו אותו פור? מה הולך פה בעצם? אמרנו שבשבירת הכלים, באותו חטא של האדם הראשון, השאלה הראשונה שנשאלת, נשאלת חווה ונשאל אדם, בפרשת בראשית, אמין העץ. האם אכלתם אמין העץ אשר השם אסר עלינו לאכול? מכיוון שהתורה לא מנוקדת, אז כתוב אמן העץ, או אמין, כמו שזו שאלה, אמין העץ אשר אמרתי לכם לא לאכול אכלתם. זאת אומרת, כאילו, זה אמן העץ. קודם כל שימו קו גדול, ואמן העץ נמצא בבראשית, בתחילת הקיום שלנו. מכיוון שלעם ישראל יש ליחוד שהוא נקרא ראש האל, שהוא קיבל את זה מסבא רבא של כולנו, שהוא יעקב ששינו את שמו לישראל, וכל המציאות שלנו היא בעצם לחדד ולהראות לעולם כולו את הבורא ואת שליחיו. מי הם השליחים? עם ישראל. עם ישראל צריך לצאת ממצב של עבדות, לפי התוכנית האלוקית. כי הוא בא לתקן את המן העץ, את המין העץ. ברגע שמתקנים את זה, תיקנת את העולם כולו, זה התפקיד, זאת השליחות, זה, לזה נוצרת, לזה נקראת לעולם הזה, על זה התחייבתם. התחייבנו כל אחד כנשמה, ורק לא הבנו שאנחנו נכנסים למערבולות של החיים, של ההפרעות של פרעו, על כל סוגיו שמעכבים אותנו מלייצר את הגאולה או את היציאה מהגלות. אז אמרנו ש... אז קודם כל אנחנו צריכים להבין את הקשר, יש את העץ, אותו העץ הזה מופיע, גם פה בפרשת תרומה, תכף אנחנו ניגע בעצים, וגם ניגע בעניין של האמן, מה הוא מסמל, ואיך זה בעצם עובד. אני רק אגע בכותרת. ואני לוגע בתוך המגילה מה הכותרת, מה הסיום, מה ההתחלה, מה האמצע ומה הסוף, רק כראש פרק, ותכף אפרט, אבל כל אחד יכול להבין, וכדאי מאוד שנבין מה הולך פה. אחד הדברים, מה זה? כן, תשימו לב. בואו תהיו קשובים בלי עכשיו הודעות, כי אני רוצה להיכנס לרצף. המגילה הזאת היא בלשון לגלות. את מה לגלות? את האסתר. יש, נכון, יש מלכה שקוראים לה אסתר, זאת הנשמה שבתוכנו. וגם משה הוא הנשמה שבתוכנו. והאסתר הגדול היא השכינה הקדושה שנמצאת מעל ראשנו. וכל אחד מאיתנו הוא חלק אלוקא ממעל וחלק מהשכינה הקדושה. בשביל לתת בהירות לדברים, צריכים לי לקחת ולהיכנס, אמרתי, אני מתחיל בכותרת ואני ממשיך לכיוון, אני אומר לכל אלה שנמצאים באתר הרגיל, כדאי שתעברו לאתר מפתח הגאולה, אני אומר למורן, רונה ולכל מי ששם, תעברו לשם, לאתר מפתח הגאולה, ששם זה יותר שידור רחב יותר ופחות מצומצם, מה שמאלץ אותנו הפיסטוק. טוב, עכשיו, הדברים הם כאלה. הגילה נפתחת בעצם בסוג של איך המלך הגדול משתלט על 127 מדינות. ושהוא בעצם לעורר המאורע הגדול עושה משתה. אז המגילה נפתחת במשתה ומסתיימת במשתה. ואבותינו הקדושים בפרקי אבות קוראים שכל העולם הזה הוא סוג של משתה. רק אנחנו צריכים לזכור שאכן ואני רושם
מי שרוצה יבוא וילווה, מי שרוצה יבוא ויקח בהקפה, אבל תזכרו שיש מי שרושם את הכל, ובסופו של דבר אנחנו נצטרך לשלם על הכל. זה המשתה הגדול של החיים של כל אחד, אם הוא חי 50, 70, 100, 200 שנה, כמה שהוא יחיה, יש לו חשבון פתוח. כך על פי אבותינו הקדושים. עכשיו, איפה, מה הרעיון עכשיו של אותו משתה? אמרנו שתיקח את זה רגע לפן אחד, שהמשתה הוא בעצם, אם פה זה מתחיל ופה זה נגמר. זאת אומרת, אותו סיפור של גן עדן שאמרנו שיש עץ, שהוא הדבר החשוב, ויש אמן. והמופיע ממש בצמידות למילים, אמן העץ. זאת אומרת, העץ עליו בסוף תולים את אמן, ומבקשת אסתר פעם שנייה. ניגע תכף בכל הדברים, אני רק רושם עכשיו וראשי פרקים. עכשיו, איך מתחילה, ובעצם שמו של הבורא לא מוזכר בתוך המגילה. ובעצם, ופה אנחנו צריכים לגלות את הבורא, את האסתר, האסתר שזה מישון ההסתרה הגדולה של הבורא שהוא ברא עולם והעלים את עצמו מהעולם, למרות שהוא העולם, הוא מקיים אותו כל אלפית שנייה. למרבה טמטומם של רוב האנשים האלה שהם גויים או כל מיני, הם חושבים ואומרים ומצהירים, ותבינו מה ההבדל בין עם ישראל לבין כל הדתות האחרות. שהם אומרים ככה, אנחנו טוענים, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, לא טוענים, אומרים, קובעים, עובדה, הקדוש ברוך הוא מנהל כל אלפית שנייה, מי שחושב לאלפית שנייה שמשהו כאן, הוא הזיז את האצבע, וזה לא הבורא היה פה, הוא לא זה שהזיז לו את האצבע, הוא כופר בתורה כולה. זאת אומרת, שום דבר לא קורה לך, לך, לנו, מבלי שהייתה התערבות אלוקית, בכל דבר ודבר שאנחנו עושים. ופה חייבים להבין שהצד השני, כאילו הגויים, מה הם אומרים? אומרים, נכון, יש בורא, זה היוון, יש בורא, והוא לא ברא כאן עולם, ייצר אותו, והשאיר לנו, להם, לנהל אותו. זאת אומרת, והם אומרים לו תודה, הולכים לחרטת כנסייה שלהם, מנגנים בעוגב, ואומרים לו תודה שהוא נתן להם את העולם, והם עכשיו אלו ששולטים בו, לדעתם. וזה כל ההבדל המהותי שמצוי בין עם ישראל ומשנתו לעומת כל הגויים שטוענים שהבורא אכן ברא את העולם, כי הם לא יכולים לטעון שאין בורא, כי זה הופך אותם, זה כאילו המהות היוונית, הפילוסופית. אם אין בורא, אז זה מוריד את כל החוכמה שלהם לקיבינימט. אז זאת אומרת, הם מאמינים שיש בורא, אבל הוא עזב, הלך לברוא לעצמו עוד עולמות, והשאיר להם לנהל אותו. וככה הם מתנהלים, וככה הם מתנהגים עד הרגע הזה. עכשיו, הדברים צריכים להיות בפתח ההערה הפנימית של כולנו, שגם אנחנו, בגלל השלטון הרב גוי, שאנחנו נמצאים בגלות הזאת, ואותה גלות, המפתח לגאולה היא קודם כל להחזיק את המגילה. בתוך המגילה היא זאת שמגלה לך איך יוצאים מהגלות. והרי כל מה שמפריד בין גלות ללגלות זה נקודה קטנה, שנמצאת במרכזו של הוו כשהיא גלות, ומעל ראשה של הוו כשהיא לגלות. זאת אומרת, אתה, האדם שבאות וו מסמלת אותך, זה המספר 6, שהוא משתמשים בו, זאת אומרת, יש בו מספר זה כוח עצום. זאת אומרת, האדם הוא כמו האות וו, הוא חייב להיות ישר, והאות וו, כשהיא נמצאת במילה ג' למד וו ותו גלות ולגלות, זאת אומרת, נמצאים באותו דבר. זאת אומרת, האדם שהנקודה באמצע, הוא חושב מתוך היצרים שלו, מתוך הלב שלו, זאת אומרת, הלב נמצא פה באמצע, שם נמצאת הנקודה, אבל אם הוא מתעלה על עצמו ומעלה את הנקודה מעבר ללב ומעל הראש, אז הוא מבין
שהוא כבר מצב במצב של לגלות. תסתכלו איך מעיטים את הג' למד ו' ות', אז תזכרו שהמשימה שלנו, כי הכל נמצא בתוך האותיות, באיות המדויקת שבהם, ובתוך הרעיון של הכל נמצא בנקודה קטנה, שהיא נקודת ההסתכלות שלך, נקודת הראות שלך, שדרכה אתה צופה ורואה את העולם שסביבך, מדבר כיחיד וכרבים. עכשיו תראו. הנה פה מה שכתב לנו חיים היקר, והנה תקראו מה שכתוב, כי מן העץ, כי ערום אתה אמין העץ, זאת אומרת, ערום אתה אמן העץ, ואשר ציוויתיך לבלתי יכול ממנו. עכשיו תראו. הדברים שנמצאים בעומק העניין, ופה אתה חייב לדלות את אותה נקודה. קודם כל, לעלות גם את הנקודה מקו האמצע, מתוך ההרגל שאנחנו כולנו מורגלים בו. ומתוך אותו הרגל, אנחנו חייבים לעשות את העולם שלנו לאחר, למה שהוא באמת אמור וצריך להיות. ואני אגע עכשיו בדברים, חזר רגע לפור. אז אומר המן, זאת אומרת, בוא נגיד שככה, בשמיים, הרי כל העולם הזה, יש עולם שמעליו, כל מה שקורה פה, קורה בעולם מלמעלה, ויש קשר הדדי ביניהם, ואני אסביר מה הקשר. קשר גומלין, כמובן, קשר שהוא בעצם, מצד אחד כתוב, אין אדם נוקף אצבע למטה, זאת אומרת, אתה לא יכול להזיז אצבע למטה, אם לא הוכרז למעלה. זה קודם כל שנדע. דבר שני, זאת אומרת, אז אתה אומר, רגע, מה, אני רובוט? כאילו, אני פה מנהל, אז זה לא ככה. העולם הזה מתנהל כמו מראה, כמו סוג של מראה. הלמטה והלמטה הם לא שווים בצד שלהם, אבל הם שווים בתוך ההתנהלות שלהם. לדוגמה, אם אנחנו הולכים להתפלל, ואם אנחנו עושים פה מעשים טובים, אז כל הצד שלמעלה מתנהל אחרת לגמרי, ואז מי שנוקף אצבע, זאת אומרת, לא יכול לנקוף פה אצבע עד שלא הוכרז למעלה. כי כתוב שהתפילה, שבתוך העוצמה הפנימית שיש בתפילה, ותדעו, כותבים הארי הקדוש, שאין תפילה, שאפילו התפללת בשחרית וצערי היום, מנחה וערבית, בכל השבוע, בכל החודש, בכל יום, בכל דקה, שאת קורא תהילים, שאתה קורא תהילים, שאתה מתפלל, תדעו לכם, כל תפילה היא בפני עצמה. אף אחד לא בא להחתים פה כרטיס. זאת אומרת, אהרון הכהן, שהשבח הגדול שביקו אותו יותר מאשר ביקו את משה רבנו, כמה שזה נשמע. ולמה? זאת אומרת, מלבד שהוא היה אוהב ורודף שלום, אז מה, משה לא היה אוהב ורודף שלום? זה לא שם. המעידים, הקדוש ברוך הוא מעיד על אהרון, שכל פעם שהוא היה ניגש למצווה, שהיא הייתה אותה מצווה, נגיד להדליק את הנרות, או כל מצווה שהוא היה עושה, הוא היה ניגש אליה כאילו הוא עושה אותה בפעם הראשונה בחיים שלו. אם אנחנו נלמד לעשות את זה, עכשיו פתח תהילים, פתח את התהילים, פתח את הסידור, תחשוב או תחשבי, זה הפעם הראשונה שאני מתפלל, אני מגלה את הבורא, ואני מתפלל אליו. אם ככה תחשוב, אז כל מילה שלך תהיה מדויקת, ולא תבוא לאיזה מניין שמטיס לך את זה, וזה לא עובר את גב המנורה של הפלורוסנט של בית כנסת, ולא מגיע לעולם לכיסא הכבוד. רק תפילה של אדם שמשקיע את כולו ויש בו שמחה פנימית לאותו קיום מצווה, אז התפילה היא בכוחה לשנות את העולם. ולכן היא גם משנה את החלק העליון. זאת אומרת, כתוב שאם אנחנו רוצים באמת להיגאל מכל הצרות, אז צריכה להיות, להתקיים בלשון הארמית, התערות הדלתת, זאת אומרת, התעוררות מלמטה. אם עם ישראל יתאחד כאן ויתעורר מלמטה בתפילה או בענקה או בזעקה, הכי חשוב באחדות ובגמילות חסדים, זאת אומרת, הוא כבר יגיע
למצב שבשמיים התייחסו כבר אחרת לגמרי בשביל לשנות המצב של אותו אחד כפרט, של כולנו ביחד בעולם שאנחנו נמצאים בו. עכשיו שימו לב רגע מה קורה. בתחילת המגילה אומר בשמיים, עומד בשמיים מישהו שהוא מבחינת הרעיון עולה לאותיות A, M ונון סופית, אמן. עכשיו, אמן הוא בעצם סוג של מלאך. הוא הקטגור, הוא נקרא אמן האגגי, והוא נקרא אמן הרשע. מהו אותו אמן האגגי? זאת אומרת, אמרנו, קודם כל הוא סוג של מלאך רוחני, שכמובן שליח הבורא, והוא בא ואומר את המשפט הזה, ככה נפתח את הטרגדיה הגדולה הזאת, או בעצם הפתח של הסיפור שנקרא במגילה, עם הסוף המעולה שבה, זאת אומרת, איך שהיא מתרחשת, ואיפה הדברים אוחזים, ואיכן הם נמצאים. אומר אמן את המשפט הזה, עם זה פותחים את הגזרה הגדולה. ישנו עם. ישנו זה גם עם שישן. ישנו עם. ישנו עם מפוזר ומפורד בין כל העמים, ואין שווה למלך בשפה שלנו להשאיר אותו בעולם. בשביל מה הבאת, בחרת בעם שכולו במשתה כל היום ולא מעניין אותו כלום, הוא מצביע ביוב, הוא הולך כל יום לעבודה, הוא רוצה להישאר במצרים קרי מצרים של היום, הוא הולך, עושה ליל סדר, עובד עליך, עובד על עצמו, עובד על כל הסובבים, וביוחד עובד על בנו. עבדים היינו, מתי היינו, מתי טעינו, פעם היינו, מספרים סיפור, באים, נוסעים בשבת, נוסעים, אבל עושים לפחות ליל הסדר, לא משנה מה, יושבים, באים ומספרים סיפורי בדיה לעצמם, מצד אחד מספרים שהייתה יציאת מצרים, מצד שני הם אומרים, עבדים היינו. אז אף אחד לא היה, כולנו, בלי יוצא מן הכלל, עבדים לפרעו של מצרים של היום, עובדה קיימת. תגידו, יש פה מישהו שלא משועבד ללבנים ולחומר? בוא תראו לי אחד כזה. אם הוא עשיר, הוא מחפש לקנות עוד בית ועוד וילה ולבנות עוד קומה ועוד בריכה. וזה אומר חומר, זה אומר לבנים וחומר. כל הזמן תסתכלו בקן יוון שתקוע לך בשכונה, כל היום אנשים עסוקים בקניות. עכשיו, אז מה התכלית של החיים שלך? לבוא לפה להתעסק בקניות? זה התכלית? לזה הגעת לפה? אז זאת אומרת, אתה ברגע שעכשיו קנית בית או חנות או נכס, אתה חייב לסדר אותו, אתה חייב לעשות אותו, ואתה כל הזמן שלך מתבזבז על ארנונה, על משכנתה, על ועד בית, על ניקיונות, על להתווכח, על לעשות, על שכנים, שכנות, מעליות, חניות. כל רוב חייך ורוב מזכורתך הולכת, כל חייך אתה תעבוד בשביל חומר ולבנים. ובסוף את אותם לבנים אתה תשאיר למישהו שאתה בכלל לא יודע מי הוא יהיה, ולא בטוח שרצית להשאיר דווקא לו. זאת אומרת, כולם משועבדים לחומר ולבנים, ואין אף אחד שהוא בן חורין שיצא ממצרים. וזאת עובדה. עכשיו, אני אומר עוד פעם, מה שאומר יוחאי פה, תעלו בבקשה. שני דברים צריכים להגיד ולהזכיר לכם. תעלו
את השידור לסטורי שלכם. אני יעקב, אני רוצה לראות, אני אסתכל על הרשימה של הנוכחים, שבאמת הם מעלים לסטורי. אני גם כך ידע לקטלג אותם, כי יש הרבה אנשים שלא רק שהם לא תורמים ולא מתייחסים בכלל, הם באים פה, אפילו אתה רואה את השם שלהם קבוע, פעם אחת תרמו לפני 14 ורבע שנה. עכשיו, אנחנו מבקשים פרשת תרומה, אנחנו מבקשים להציל את עם ישראל, וזה אפשרי. כי תדעו לכם, אחד הדברים שאנשים היום, אחד מהשיעבוד הגדול שלהם, הוא שיעבוד וריתוק למערכות התשקורת שנקראת תקשורת. והדבר שנמצא בתוך התרופה לדבר הזה, הוא להקים אפיק שידור שמשדר מהבוקר עד הערב, ומראה את החדשות על באמת, מראה מה עושים לנו כעם, מראה כמה השקר בכל מקום. ואם אתה מפיץ את השקר גם לכל המחושפים, ולכל המאופנטים, ולכל חדורי התודעת הזרקה ותודעת מה שאתם לא רוצים, אפיק שידור כזה לפחות יכול להציל כמה מאות אלפי אנשים. העלות שלו היא יקרה מאוד, היא עשרות אלפי שקלים במינימום בחודש. רק בשביל להפיץ, רק בשביל להחזיק אנשים שיפיצו, ושיהיה תחקירים, זה הכל עולה כסף. ואני ביקשתי חזור ובקש. במשך שנה ויותר אני מוציא את הגרון ומבקש, והגענו למצב שאנחנו יכולים תכף לפתוח, אבל לא בזכות הרבה אנשים. שתיים, שלושה, ארבעה אנשים, זהו, שהם בעזרתם יקום האולפן הזה, בעזרת השם. כל השאר זה בדיחה עצובה. עצובה, שהרי כתוב צדקה תציל ממוות, אתם מסכנים את החיים שלכם, וזה שביקשו ממכם להציל את אחיכם ואת עצמכם, ולא תרמתם. לא נותנים 70 שקל ולא חי שקלים. בשביל להקים את זה מתחייבים חודשית, מתחייבים, מבקשים, אף אחד לא בא לבקש ממכם פה, יש לכם מתנות לאביונים, יש לכם מעשרות, יש לכם צדקות, מה אכפת לכם? זה דברים שאתם חייבים לעשות, מציל אתכם, מה אכפת לכם לתת את זה, להציל את אחיכם וגם אתכם? לא מבין, זה, אז כמה יש לנו היום? בודדים? 10, 20, מתוך אלפים, לא יכול להיות. אז טוב, אני, אז מה שבת שבע מציינת פה, זה להעביר לאן שכתוב שם, בבקשה תעבירו, אבל זה רק הייתי צריך להזכיר את מידת ההצלה, וזאת פרשה שנקראת תרומה. אתם יודעים, יש כאלה עמים שלא אוהבים לתרום ולא אוהבים לשלם. אז אמרו שבשבת של פרשת תרומה, בתי כנסת באזורים מסוימים סגורים. למה? כי פרשת תרומה לא נוח להם להגיע. ואתם יודעים שעם התרומה הזאת, הנה, בת שבע כותבת את פרטי חשבון הבנק. אבל תכתבו לי באישי, אם מישהו נתקל פה בבעיה, אני אגיד לכם מה לעשות. אני אומר למורן, אני אדבר איתך בעזרת השם, אדבר עם כמה אנשים ואני אסביר לכם איך מעבירים. אז זה הדברים שאנחנו רוצים לחדד. אבל בואו רגע נחזור לאמן ולפרוע. זאת אומרת, אמרנו, הנה, בת שבע העלתה את זה. אז ככה, מה שקורה בתוך אותה מגילה שבה מגולגלת כל הגאולה שלנו, ותדעו שפורים הוא זמן הגאולה. זאת אומרת, במיוחד היום הזה, שמפה מתחילים לספור, זין באדר. ואני כבר תכף אסביר. ולמה זה קשור לימינו אנו, ותכף אני אסביר לכם את כל הפאזל הזה. יהיו קשובים, הכל בעזרת השם יהיה בעזרנו השם. פותח את המגילה, אומר, יש נועם, מפוזר ומפורץ. זאת אומרת, זה מה שקורה כרגע. אמן, תזכרו, הוא נקרא המלאק. הגג הוא היה אחד מצאצאיו. מי היה הגג? זה גם סיפור שלם. מלך המלאק, שבעצם שאול משאיר אותו לחיות,
כנגד כל מצוות הבורא. ופותח פה אופציה נרחבת לאותה גלות, וזה אחד הדברים ששאול טעה בהם ופגם בהם, ואנחנו סובלים מזה עד היום. כמובן שהכל בתוכנית אלוקית, אבל צריכים להבין את הדברים האלה, לאן הם מביאים. היה מלך, קראו לו אגג. המלך הזה, שאול הצטווה להרוג אותו מטף, ולא רק עד זקן, כולל את החיות. אמר לו, אתה לא משאיר לא ראש, לא שערה של תינוק מהם, ולא שערה של הרך הנולד של הפרה או של הכבשה או של כל בעל חיים. את כולם אתה משמיד. שאול המלך מגיע לעשייה הזאת, והוא באמת משמיד לא את כל מה שאמרו לו, אלא את רוב מה שאמרו לו. זאת אומרת, הוא עשה סלקציה. הראשון, הוא משאיר את מלך אגג חי. השני, הוא משאיר את הצון והמראה ואת החיות מראה. שואל אותו שמואל, מה קוראים בבדיחות הראשון? מכל הצון אשר אנוכי שומע. זאת אומרת, הקדוש ברוך אני נתתי לך, אני, שמואל היה נביא, אמר לשאול תוכנית מהבורא עצמו, אמר לו, אתה לא משאיר ראש של סיכה מהמלאק. ואם היה עושה את זה שאול, היינו נגלים כבר אז. מה עושה שאול? שאול הוא משבט בנימין. זה שבט שלא חטא. ושבט בנימין מוציא מלך, המלך הראשון הוא קם בישראל מתוך שבט בנימין, ושאול הוא המלך האולטימטיבי, זאת אומרת משכבו ומעלה, יש בו את כל המעלות שיכולות להיות בבן אדם, גם חכם, גם מרשים, גם חזק, משכמו ומעלה מכל העם, והוא ראוי להיות מלך, והוא מאבד בשעה אחת את מלכותו. הוא משאיר את מלך אגג חי, מלך המלך חי. בלילה הזה שהוא השאיר אותו, הביאו לו אישה שממנה נולד אמן האגגי. מה ראה שאול שהוא כל כך חכם? וזה חידוש, וזה סוד גדול. להשאיר את הגג. הוא, הרי, כשאנחנו נמצאים בתקופות האלה, אנחנו חייבים להבין, כל הראייה שלך, המוגבלת היום, שהורידו לך את העין השלישית, שאתה כולך מכור למכשירים אלקטרונים, והתדרים, מה שנקרא השליטה במזון שאתה, הלא טוב שאתה אוכל, בעצם מביאים אותנו לרמה מאוד מאוד נחותה בהבנה, תובנה של הדברים, ובעצם הפכו פה עולם שלם לעולם נשלט, והעולם השלם הנשלט הוא נמצא גם פה בארץ. ואתם ואנחנו שאמורים להיות ראש המייצג את האל, שצריך להיות ישר אל, אז מה שקורה בפועל, הצליחו להעביד אותנו באלף, ושמו אותנו בשקר גדול על אדמת הקודש, כשהאדמה היא אדמת ישראל, אבל הגוף הוא של עבד מצרי. כי אדם נמצא היכן שהמחשבות שלו נמצאות. אתה חייב להבין, אם אתה עכשיו מוטרד איך תשלם משכנתה, או איך תשלם שכירות, או באיזה עבודה נוספת תעבוד אתה ואשתך, ואם אתה חרדי, אשתך תלך לעבוד, אתה תלך לכולל, ומפה כל הצרות באות. זאת אומרת, עבדות
של עבדים שהיו ונשארו עד הרגע הזה. זה שאתה לא מבין שאתה עבד כאן על אדמת ארץ ישראל, היא בדיוק הבעיה הגדולה של לפתוח לך את המוח, את השכל, להבין איפה אתה נמצא. בשביל זה אתה חייב ללמוד את מגילת פורים, וחייב להבין את המיקום ואת המקום שלך בגלקסיה, או בעולם, או בכל איפה שאתה נמצא. אתה חייב להבין. את חייבת, את דבר כאיש ואישה יחיד כרבים. עכשיו תראו. מה שקורה בתוך כל החוויה שאנחנו חווים. אופה, רגע, כל פעם נעלם לי. אני בא להזיז. טוב, רק סליחה, אני רואה שכותבים פה. טוב. אני חוזר רגע לשאול, וגם חוזר למה שאנחנו דיברנו כאן. שאול משאיר את הגג חי. אתם יודעים למה? התחלתי להגיד שהמושגים של האנשים שמשכמם ומעלה, הם רואים את העתיד. הם רואים מה הולך להיות. במיוחד שאתה מלך ישראל. במיוחד שאתה מוקף, אתה ליד נביאים שמדברים עם בורא עולם. שאומרים לך מה לעשות כל רגע נתון. וכשהוא אומר לו, הנביא, להרוג ולא להשאיר סיכה, אז הוא יודע בדיוק מה הוא מעביר לו. אין פה עניין של רחמים. העניין של רחמים, תגיד, שמה, יבוא חייל, אומר לו, שמה, תהרוג תינוקות, תהרוג, ראית מה עשו עכשיו, אם לא צריכים להרוג באכזריות, אלא תגמור את הסרט הזה של, כי ככה זאת פקודת הבורא עצמו. ואין פה עכשיו, ואם אתה עכשיו החלטת, ופה, תדעו לכם, פה שבט בנימין מפסיד מלוכת עולם. מפסיד את זה ליהודה. ובנימין הוא הרי אחיו של יוסף. והוא לא השתתף במחירת יוסף. ולכן הוא זכאי מבחינת הדין של אותה גלות. כי אומרים שהירידה לגלות היא בעצם מחירת יוסף. עכשיו, מה הולך פה? אחד הדברים הכי רציניים בעצם מתחילים פה, וזה גם קשור, כי כתוב, כשהמגילה נפתחת ורוצה להגיד לך את הייחוס של מרדכי, היא פותחת, איש ימיני היה בשושן. איש ימיני, כולם מבינים, בנימין. אבל הוא גם איש יהודי. זאת אומרת, יש לו אמא ואבא, זה מבנימין, זה מיהודה. עכשיו, זאת אומרת, הוא שילוב של שניהם, מרדכי. ואגב, שתדעו, אני פה אומר את זה, האיש ששלח את חיים עיקר, לעשות את כל מה שאני עושה, להפיץ, להסביר, להזהיר, למנוע את השואה המתגלגלת. אני עושה את זה כבר כמה שנים. הוא גלגול של מרדכי היהודי, רבי חיים כהן החלבן. והוא פועל בשמיים ובארץ, בשביל שכולנו, או מי שיגיע או מגיע ויש לו את הזכות להיות בשידורים האלה, כי זאת זכות. זאת אומרת, יש לך נקודת הצלה, פתח הצלה.
ופורים הוא מבחינתי, מבחינת גם השליחות, אומרת את הכל. הרי מי שזוכר את השידורים הראשונים שעשינו בצורה גלויה, זה כבר לפני 4 שנים בערך. כי קודם עשינו שידורים באמצעות סרטים בלי שפרסמתי את עצמי. אלא הבאנו כל מיני סיטואציות שקורות בארץ. עוד היה לנו כסף לפני שהממסד השתלט לי על הפן הכלכלי. בקיצור, אז ההפצה, הדברים הראשונים שאמרנו, אמרנו שכולם נכנסים לפורים. וכל השנה היא פורים, לא, יש, רואים, יש כזה משפט, לא כל יום פורים. אני אז אמרתי, כל יום פורים. למה? כולם במסכות כל השנה. ומה העניין של אותם מסכות? תכף אנחנו ניגע גם בזה. אבל אני רוצה רגע לחזור לשאול ולאמן, שנבין רגע את הסדר. רואה שאול ברוח קודשו, שעומדת ועומד לצאת ממנו אסתר ומרדכי, שיצילו את עם ישראל. ולכן הוא משאיר את הגג חי, ונותן לו אישה שתביא את המן. זה חידוש עצום, לא תשמעו את זה. ושאול בעצם פועל לפי רוח קודשו, ולא לפי הוראת וציוויו של בורא עולם. יש עוד כמה מלכים שפעלו בצורה הזאת. והראשון שבהם, זאת אומרת, היה שלמה המלך, שנשא 1,000 נשים למרות איסור חמור של מלך בישראל, לא ירבה לו נשים. ההצדקה שלו 1,000 נשים מבחינתו, ברוח קודשו, בחוכמתו, לדעתו, היא מוצדקת. הוא רצה להביא גאולה בנישואים 1,000 נשים. שכל אחת הייתה מאומה אחרת, והוא אמר, אני אביא את הצאצאים ואני אתקן את העולם ותהיה גאולה. ושיבש לו את זה המקטרק וגם בורא עולם, כי הזהירו אותך מראש, לא תרבה לך לא נשים ולא סוסים. את שתיהם הוא עשה. ואחר כך אחריו יש את חזקיה שאמורה להיות משיח. גם שלמה המלך היה אמור להיות הגואל. וחזקיהו הוא עומד, מציל את עם ישראל בגבורה שלא נראתה כמוה. שבו הצבאות של 100 מיליונים נכחדים, נשמתם פורחת שסובבת את כל ירושלים בארץ ישראל. כל זה בזכות חזקיה שנעץ חרב בבית המדרש, ואמר שכל תינוק שלא ידע 3 מסכתות מהמסובכות ביותר, בעל פה ישר והפוך, ידקר. ובאמת בתקופתו, בכוח מה שנקרא, לא שמו מסכות בכוח, אלא למדו תורה בכוח. והתורה הזאת שלמדו כל תינוק וכל בן או בת ישראל, הביאו למצב שבפועל, שהשמיד הבורא את כל אויביו. אפילו שעלו 100 מיליונים, צבא רב חמוש, וארץ ישראל היא לא כזו גדולה, והקיפו את כולה. והקדוש ברוך הוא אומר לו חזקיה לבורא עולם, אני במלכותי עשיתי את שלי, כעת אתה תעשה את שלך. והשם עשה את שלו. ואותו חזקיה אמור להיות המושיע של ישראל. להביא את הגאולה אמור להיות המשיח עצמו. מסתבר שחזקיה לא רוצה להביא ילדים. ואז מגיע אליו הנביא
ואומר לו, תשמע, בן מוות אתה. אתה הולך לגמור את החיים שלך תוך כמה יהיה, בזמן קצר. אמר לו, למה? הוא אומר לו, יען כי אתה לא מביא ילדים. אז הוא אומר לו, מה זאת אומרת אתה לא מביא ילדים? הוא אומר לו, הרי אני ראיתי ברוח קודשי שיצאו לי ילדים רשעים ואכזריים ויקלקלו את העולם ואת עם ישראל. אז אני לא מביא ילדים. אומר לו הנביא, זה שאתה רואה שיש לך רוח קודש, מי נתן לך? בורא עולם. למה הוא נתן לך? שתחזה את העתיד או שתתנהל בהווה? אז אני אומר כאן לכל האנשים שחושבים על עתידות או על מה יהיה מחר. אם מלך שהיה אמור להיות משיח מתכנן את המחר על פי שכלו, אז זאת אומרת, השם מוציא אותו מהעולם. אז נכון, הוא הסב פניו אל הקיר, ובכה והתחנן, והבטיח שעוד יביא ילדים, באמת הביא אותם, ובאמת יצאו רשעים, אבל שמה הוא איבד, ועם ישראל כולו איבד את המושיע המשיח לאותה העת. עכשיו, אני מציע שוב לאנשים שנמצאים באפיק הרגיל, תעברו למפתח הגאולה. ואז מה שקורה, אנחנו לומדים מתוך עצם העניין, שאתה לא יכול לתכנן את העתיד על פי תחושות הלב. אתה חייב ללכת לפי הקו, לפי המצוות, אם יש נביא שאומר לך איך לפעול, אתה תעשה את מה שהוא אומר לך. אז מה שעשה בעצם שאול, מחיה את הגג, מביא את אמן בשושלת שמשתלשלת, ומשם יש עוד פעם את הכתרוג הגדול על עם ישראל. אומר אמן, ישנו עם מפוזר ומפורד בין כל העמים, ואין שווה למלך להחזיק עם כזה. המגילה מסתיימת, או בעיצומה של המגילה, בשביל לפתור את הכתרוג, היא אומרת אסתר למרדכי, לך כנוס את כל היהודים. בשביל להציל את עם ישראל, לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי שלושת ימים. אומר לה, עונה לה, הוא בשוק. ללך כנוס את כל היהודים, זה חתיכת משימה. הרי כל היהודים ידעו שיש עליהם גזר דין מוות. הגזר דין מוות הוא מגיע מתוך כתרוג שהמלך מוציא את הטבעת. כשמדובר על המלך, מדובר פה על בורא עולם, שנותן לשטן לחסל, להרוג ולהשמיד ולאבד את כל היהודים בכמה זמן? ביום אחד. הרי כשעשו את השואה בגרמניה, שזה גם תובנה שאותם מילים כתובות יכולות להפוך למציאות, לא לפני מיליון שנה. הדור הזה שאנחנו נמצאים בו, יש לו פה סבים וסבתות, והורים שגדלו בצילה של אותה שואה, זאת אומרת, כולנו יודעים שהיא הייתה, אי אפשר להתכחש אליה, והיא עדיין לא נגמרה. רק שהיא שינתה פאזה. ומתוך הפאזה משונה פה, תלמד את ההוויה שלך ואת ההווה שאתה חי בו. כי אם אתה תצליח או תצליחי להבין שמה שקורה כאן, ובעצם אותו משתי פורים, אותו כתרוג שלמד, ואותה הבעיה שהייתה קודם. זאת אומרת, ההוצאה לפועל של להרוג ולאבד ולהשמיד, אמנם לא ביום אחד, כי השואה נמשכה, אבל בעצם הוציאו לפועל את אותה גזרה, כי כתוב את דבר המלך
אין להשיב. ברגע שהוא גזר גזרה, התבצעה הגזרה על אדמות גרמניה, אדמות מצרים, או אדמות איפה שאתם רוצים. זאת אומרת, זה לא המוות היחידי, או לא השואה היחידה, כי יש לנו שני חורבני בית ראשון ושני, שגם שמה נרצחו מיליונים. וגם כרגע, בשנייה הזאת, מנסים לרצוח מיליונים. ופה צריכים להבין גם את המציאות שאנחנו חיים בה בפורים של היום, והפורים של היום יכול להציל אותנו מכל הגזרה הנוראה הזאת, שהיא בהחלט קיימת כרגע. כי למה? כי הקטרוג שוב מרים ראש. למה הוא מרים ראש? ישנו עם מפוזר ומפורד בכל העמים. זאת אומרת, בתוך ארץ ישראל ובתוך יהודים שחיים בעולם ולא מתאחדים ולא מתכנסים ולא מוכנים להודות בשקר, שהשקר הכותרת הגדולה ביותר שלו היא שכתוב כאן באדמת ישראל שיש כנסת. שיש כנסת, אתם יודעים מה זה כנסת ישראל? זאת השכינה הקדושה. הכנסת היא הכינוס של כל החכמים, של הסנהדרין. ופה שמו ערב רב מעורבב, מפולג ומפוזר, לא בכל העמים, אלא בתוך הארץ של עצמו כולם מפוזרים ומפורדים. תשימו לב מה קורה כאן, פה בבית אצל המוערים, מעוררים, מתעוררים, עיוורים, עבריים. בוא נדבר גלויות, אני לא מקטרג, אני אומר את האמת מתוך צער וכאב. בכנסת ישראל יש יושב ראש הכנסת, שהוא לא החליט אם הוא אלי או חנה. יש לו בועלו והוא בועל את בעלו. זאת אומרת, בכנסת ישראל שכתוב בתורה הקדושה, שאת הסדומי ואת האמוראי מהסוג הזה של מצעדי חרטת גאווה לא שמים בראש הכנסת עם הביוב מעליו שממנה אותו. אם לא הבנתם שכתוב שבזמן הגאולה השם הולך ושם מלך שגזרותיו קשות כאמן ממש. והגזרות שעושה לכם הביוב מהרגע שהוא עלה לשלטון זה גזרות מטורפות וכל העם הזה עיוור. הקדוש ברוך הוא הרי הוא נטול כל השכלה והשלחה וזה, הוא בכלל לא האיש, אנחנו לא כועסים על המקל. כי כותב לכם ואומר לכם, אני אשים לכם מלך שגזרותיו קשות כשל המן. המלך הזה שולט בו. המלך הזה הוא כל הזמן נמצא כאן. המלך הזה הוא המקל של הבורא. והגזרות שלו קשות. קשות מאוד. אבל אנשים לא מתעוררים. קשה להם להתעורר. קשה להם להבין איפה הם חיים. כי למה? כי טוב להם ונוח להם בעבדות של מצרים. ולכן השם עשה במכה התשיעית, שהיא לשון תשועה, את החושך, בשביל, למה עשו את מכת החושך, אומרים המפרשים? בשביל לאבד ולהרוג את 80% מבני ישראל, שני שליש, או 50%, זאת אומרת, השאירו חמישית, 20%. ואי אפשר לדעת 20% מכמה. אם זה 10 מיליון, אם זה 100 מיליון או יותר. אלו החמושים. כי למה? כי רוב העם, 80%, לא רצה לצאת ממצרים. וזה גם קורה כרגע. זמן גאולה, רוב האנשים רוצים לחזור לשגרה. היום מצרים נקראת שגרה. מאיפה היא באה המילה שגרה? אנחנו מדברים על שיגור, על שידור, אבל איפה באה המילה שגרה? זה שגר A? מאיפה היא מגיעה לכם השגרה הזאת? אז תדעו, וכל אחד, גם אלה שנמצאים פה עכשיו בשידור, וגם אלה, כולם
המסע הפנימי שלה, מסע הנפש, באלף, כן? מסעות הנפש לחזור לשגרה. תן לנו את הטיסה ללוס אנג'לס, למיאמי ביץ', לדובאי, לטורקיש, לתאילנד, לחצות את האמזונס. תן לנו, איך אומר פרעו, מה באת לבלבל את השכל? לכו לסבלותיכם. אתם הרי נהנים מהעבדות הזאת. אתם מאוד התרגלתם, וכל מה שאתם רוצים לחזור זה לאזור הנוחות. תשלמו ארנונות, תגורו בעיר האלפית הדקה, תגורו במגדלים ותשתעבדו לחומר וללבנים. תשלמו דוחות, ישימו לכם מסכות, יגידו לכם איך לחיות, מה לנשום, איך לנשום. תלכו לבתי המחלות. לא הבנתם שאתם חיים בחושך? לא הבנתם שיש מצב אחר? ואנשים לא רוצים להבין שהמשתה הזה נגמר. ואם אתה לא רוצה להבין, לך תשתכר. לך תשתה עוד כוס ועוד כוס ועוד כוס של יין משובח. עד שבסוף, בעיצומו של אותו פורים, לא תדע להבחין ולא להבדיל בין ארור המן לברוך מרדכי וההפך. כי לא הבנת כלום מהמשתה הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז קודם כל חייבים להבין, ישנה מציאות אחרת שהיא נסתרת ממך, כמו שהמגילה הזאת היא מגילת האסתר. אבל אם אתה תעמיק בה ותלמד אותה, אתה תבין שיש מציאות אחרת. לא באת פה להיות עבד, באת למלוך על העולם כולו, מלך ומלכה. לא באתם פה להיות משועבדים לכרטיסים ולעבודות. וכל מה שאתם עושים, או מה שכולנו עושים היום, אפילו שעם ישראל נשאר ברובו אנשים מאמינים, האמונה שלהם היא בין הספק לאמת ולשקר. התחלנו להגיד על השקר הגדול של הכנסת, שזה שקר עצום, שברגע שאתה אפילו לא מבטא בשפתיך שזה מקום ששייך לשטן עצמו, ואין לך חלק בו, ובטח שלא תלך להצביע עבורו. למה? תראו את הכותרת, הרי הכל נמצא בתוך האותיות העבריות. הם קוראים לעצמם כנסת, ואלה שנמצאים פה, חברי כנסת. זאת אומרת, תהפכו את האותיות של חברי, זה חרבי. בחרב הזאת הוא דוקר אותך. זה גם חורבן. והכנסת היא אמורה לקנוס, לך כנוס את כל היהודים. מה אומרת אסתר? המן מביא, ישנו עם מפוזר ומפורד מכל העמים. התשובה, מרדכי, לך כנוס את כל היהודים. זה גם כרגע. לך כנוס את כל היהודים. עכשיו, כמה יהודים יש? אולי 10, אולי 1,000, אולי מיליון, אולי 10 מיליון. מה שבטוח, מי שלא בא ומתכנס, אתם רואים לאן הוא הולך. סמכתם על הצבא? בגד בכם. סמכתם על המשטרה? בגדה בכם. סמכתם על חברי כנסת? בגדו בכם. סמכתם על הימין?
שמעולם לא היה, בגד בכם. שמתם לכם מלך, ערף לכם את הראש. זאת אומרת, איפה כל מה שעשינו עד הרגע, טעינו. לא סתם טעות, טעות קריטית. עכשיו, הטעות הזאת היא לא בלתי ניתנת לתיקון. כי אמרנו, כל עוד אתה מפוזר ומפורד, אז לך כנוס, תתכנס. כשרשום, הרי הדבר והיפוכו שרשום בכנסת, הרי הכותרת כנסת, שמלשון לכנס. מה יש בטוחה בבניין הזה? מפלגות, מלשון פלגנות. דבר והיפוכו? אז מי שעיניו בראשו לא יכול לראות את השקר העצום? הם קוראים לעצמם כנסת, אתה קורא להם חברי כנסת, והם מפולגים. זאת אומרת, הם בדיוק ההפך מהכותרת. זאת אומרת, השקר גלוי לכל עין, רק אתה לא עוצר להתבונן ולהבין איפה אתה חי. זאת אומרת, אם הכנסת היא בדיוק ההפך שבה כולם מפולגים ומפלגים, ואם אתה הולך ואתה שומע שיש אשכנזים מסוג כזה, ותימנים מסוג כזה, וספרדים מסוג כזה, וכל מיני עמים שצצו ספרד ובד, אתה מבין שאין פה לך כנוס. אתה מבין שאם הוא מסתכל על אחיו, הרי כשבא המחבל הזה בדרום, או המחבלים, מה הוא שאל? אתה מתפלל בלדי או שמי? מה הוא שאל? אתה ספרד או אשכנז? מה הוא שאל? אתה ספרדי או אשכנזי? הוא הוריד לכולם את הראש. מה, אתם לא הבנתם שהכל פה בתעתוע, הכל בשקר? מה פתאום אתה חושב שיהיה ספרדי או אשכנזי? זה קיבוץ גליות שהוא אחיך. הפרידו ביניכם, בלידתכם. ועכשיו חזרתם להתכנס. ובתוך עם ישראל האמיתיים יש אהבה גדולה של כינוס, אבל הדג מסריח מהראש. והראש לא כדאי בכלל לדבר עליו. כי העניין של אותו שינוי שניתן בהחלט לעשות, הוא קודם כל לשנות את ההרגלים, הוא קודם כל לשנות את המציאות הקיימת האישית שלך או שלך או של כולנו. כי היא לא מציאות נכונה. היא הולכת ומביאה אותך מדרגה אחרי מדרגה לתחתיות השאול. ואני לא סקפטי ואני לא שום דבר דומה. אנחנו כולנו רוצים לראות את עם ישראל נגאל. וחובתנו, שליחותנו היא קודם כל להזהיר, כמו שהזהרנו מהזריקות. אני מזהיר את עם ישראל שהוא נמצא עכשיו באחת התקופות הקשות ביותר שלו על אדמתו, כשהוא חשב שהוא נמצא באיזושהי גאולה. והמפתח לגאולה קרוב מתמיד. הלילה הזה, זין באדר, הרי כשהפיל אותו אמן את הגורל, את הפור, הוא הטיל אותו, איך הכישוף הזה עובד, של המחשפים, הם רושמים בתמונות או בקוביות, אני לא עכשיו מלמד אתכם כישוף, אבל בערך הרעיון, וזורק את הקוביות, הוא זורק אותם כמה פעמים. אם מתוך השלוש פעמים שהוא זרק, יוצא לו אותו מספר, אותו, ופה המספר של התאריך, יצא לו זין באדר, זין באדר, זין באדר, תפס את הקוביה, יצא במחולות, זה היום שבו יוצאת הפקודה, זה הלילה הזה, שבו מושמד עם ישראל בהוראתו של אמן ונתינת היכולת לבורא עולם שנתן למקטרג לחסה בהם כרצונך. עכשיו שימו לב מה קורה בזין באדר, זה הלילה הזה. למה הוא מקבל ביטחון שמזין באדר הוא יכול להתחיל? המקטרג. כי בפור שלו, בגורל שהוא הפיל, עולה לו זין באדר, ומה עולה לו תמונה? שביום הזה מת מושיעם של עם ישראל.
מקדם אותו לפניו בפור אחר, זה נקרא מצטגננים, אותו ערב רב, אותם מחשבים של פרעו ויועציו, שבזין באדר נולד משה. והם רואים שהולך להיוולד מושיעם של ישראל. אבל הם גם רואים את מותו בצורה שהם רואים מים. אז הם מבינים שהוא נפגע במים. שמשה נולד, נפגע במים. אז מה הם מצווים? כל התינוק שנולדים בזין באדר, היהור תשליחו גם שלהם, של המצרים עצמם. כי ביום הזה עולה הפור, אומר בוא נשמיד את כל התינוקות וככה נשמיד אותו. ואז מה הם רואים? עכשיו, מה לא רואה אותו אמן, ומה לא רואים אותם מצטגנני פרעה, אותם מחשבים? הם לא רואים, הוא לא, קודם כל הוא לא רואה, שביום הזה הוא גם נולד. זאת אומרת שהפור שהוא קבע, שהוא כל כך שמח עליו, שהוא יום פטירתו, והוא לוקה על המים, הוא לא ראה שזה גם יום הולדתו. ומה שמשחק לעם ישראל, יום הולדתו של המושיע. כי אם לא היה נולד המושיע, היינו בגלות ההיא עד הרגע הזה. אנחנו היום בגלות אחרת. אז תדעו רגע שהמציאות שאני פה חושף, זאת אומרת, אני רוצה רק לעשות את ההקבלה בין מצטגנני, כאילו מחשבי פרעה, שהם רואים בוודאות שנולד בזין באדר, המושיע. אז גם עכשיו, בתקופה הזאת, נולד המושיע. תדעו, הלילה הזה, אם יש בכל זין באדר, במיוחד בשנה מעוברת, במיוחד אחרי השנה השמינית שאחרי שנת שמיטה, במיוחד אחרי שמתחילה פה גוג ומגוג, במיוחד שאנחנו רואים מה קורה פה, במיוחד ובמיוחד ובמיוחד שלא אפרט פה, יש לך את כל הסימנים שהעסק הזה הלילה מתחיל. מראש חודש אדר לזין ואדר זה תקופה חזקה, מזין אדר עד ראש חודש אדר ב' תקופה מאוד חזקה, מראש חודש אדר ב', השיעורים האלה מוקלטים, תשמרו, תזכרו את התאריכים, מראש חודש אדר ב' הולך להיות פה מה שהולך. אז רק שנבין את המציאות שאתה חי בה. וזין באדר זה הלילה הזה. פה המלחמה של הפור, פה המלחמה הגדולה בין המושיע שנולד ביום הזה ובין המושיע שברגע שהוא מסתלק ביום הזה, אז להם יש את הכוח להמשיך ולשעבד אותנו. ולכן העניין הזה של מושיעם של ישראל, שהוא היום צריך להיות אותו משיח שאנחנו כולו מייחלים לו, מהרגע הזה הוא מתחיל לפעול. זאת אומרת, יש לו את הסיכוי, אם העם הזה ילך איתו, לפי מעשיו, לפי מעשיה, לפי מעשי כולנו. זאת אומרת, ברגע שהאנשים שצופים פה ויבינו את הכוח הגדול הזה שיש בלילה הזה שמתחיל, וינהגו ויקחו על עצמם, אתם יודעים שבפורים, כש... הגזרה בשביל לבטל אותה, זאת אומרת, שראו שאיך התבטלה, אתם יודעים כמה התגיירו מתוך המאה הארצות, מ-127 מדינות? הם ראו את הנס בעיניים. וכתוב הרבה מהמאה הארץ והתייעדים, כאילו הם נהיים יהודים. עכשיו, אתה צריך להבין, אלה המתייעדים למיניהם, אלו שעדיין נמצאים פה, והם לא התייעדו בגלל אהבת מרדכי, אלא משנאת המן. יש כזה פתגם שאומר, שרוצים לדעת אם בן אדם בא לטובתך ומה הסיבה,
אז אומרים, כאילו בהמשלה, אם הוא בא מאהבת מרדכי, אם הוא בא אליך לעזור לך מאהבה, או שבגלל שהוא שונא את המן, וראה מה שהשם עשה לאמן, אז הוא בא אליך. עכשיו תראו, התקופה הזאת, מיוחד הלילה הזה, פה נזרק הפור, פה נקבע הפור, פה בעצם יש נקודת זמן. נקודת הזמן התחילה, מתחילה הלילה הזה, והיא תמשיך עד ראש חודש אדר. בראש חודש אדר ב' היא תתעצם ותגדל, ואז יהיו 14 יום. ובזמן הזה חייבים להתרחש הרבה דברים. אם, לא אם, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את ה, לפחות התמצית, את הפתח לגאולה, לפחות למי שמעוניין בה, זה הזמן. כי אם לא, לא רוצה להגיד מה הולך לקרות. פשוט אובדן כללי. אני לא צוחק. ואנשים חייבים לקחת ברצינות את ההוויה שלהם ואת ההווה שלהם. ובימים האלה לקבל על עצמם ולקחת על עצמם את כל מה שהם יכולים בלגמול חסדים, להתחזק, לחזק אחרים, לזכות את הרבים. וכשאנחנו אמרנו שאנחנו נמצאים בפרשת תרומה, או ב... איך כותב רבי חיים, אני אקריא לכם רגע משהו, שמה הוא כותב על רבי חיים, פשוט אני חייב כל פעם לתת משהו ממנו, החלטתי ככה, ואני אסביר רגע מה הוא אומר על ה... תראו, אני אקריא לכם מהספר שלו על פורים, על מה שחשוב לנו. יש ארבע פרשיות שבהן תקנו חכמים, רגע, למה זה לא עולה? ארבע פרשיות תקנו חכמים, לקרוא בתקופה הזאת ממש. אוי, רגע, מה הולך פה? רק רגע הסתדר שהוא כאן זז לי במסך, אצלכם הכל בסדר, אני מניח. טוב, ארבע פרשיות תקנו חכמים לישראל לקרוא בתקופה הזו, שמתחילה בראש חודש אדר, והיא מסתיימת בתחילת חודש ניסן. הם ארבע פרשיות, שקלים, זכור, פרה והחודש. עכשיו, מה זה השקלים? אנחנו חייבים, וזה עכשיו פרשת תרומה, אנחנו חייבים להקדים את השקלים ששקל אמן למלך אחשוורוש בשביל לקבל את הכיכרות כסף האלה, לקבל את האישור לחסל חס וחלילה את עם ישראל מטף נער ועד זקן. ואלו דברים שנמצאים ברומו של עולם. והפרשה הזאת נמצאת בדיוק בזין אדר, זה פרשת תרומה. עם פרשת תרומה, אני אגע רגע בפרשה ובקצוות שלה, ואני אסביר למה זה, מה עושים עם אותה תרומה. זאת אומרת שאדם תורם לדברים שהם מצילים אנשים. מה קרה?
אז תראו מה, למה עושים עם התרומה? שימו לב לאן זה הולך. וידבר אדוני למשה לאמור, ויקחו לי תרומה מאת כל אשר, איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת, ותכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועיזים, ואורות אלים מאדמים, ואורות חשים ועצי שיטים. שמן למאור, בסמים לשמן המשחה, לקטור את הסמים, אבני שואה, אבני מילואים, לאופד ולחושן, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו, כן תעשו. עכשיו שימו לב מה קראנו פה. דבר על בני ישראל ויקחו לי תרומה. לא כתוב ויתנו לי תרומה. מאיפה אתם לוקחים את הכסף שלכם? יש כל בן אדם שאומר את המילה שלי, או אומר פעם ביום אפילו שלי, או את המילה אני עשיתי, אני זה, אני. כשאתה חוזר על זה, כשאתה אומר שלי, אומרים בפרקי אבות, מי שאומר שלי, שלי, עדיף שיצא מהעולם. כי מה שלך בעולם הזה? אין אדם שיוצא מפה, נכנס למטר מרובע, לא לוקח איתו לא זהב, לא כסף, לא נחושת, לא ארגמן, לא את הקצה החוט של הגרב שלו הוא לא יכול לקחת איתו. הדבר היחידי שאתה יכול לצאת איתו מהעולם הזה זה תרומה, זה צדקה, זה מעשים טובים שעשית. כל תרומה שתרמת, כל תרומה שתרמת, בנית בית מקדש לעצמך. כי מה כתוב פה בסוף? ועשו לי מקדש. עם התרומות שאתה תורם ועם הצדקות שאתה נותן או את נותנת, זה הדבר היחידי שאיתו תוכלו לצאת מהעולם. ולא רק שתוכלו לצאת מהעולם, זה יאריך לכם את החיים וישמור לכם את החיים ברגע הזה, כי צדקה תציל ממוות. לא שריון, לא צבא, לא משטרה, לא ביוב, לא תעודת ביטוח. שום דבר בעולם לא יציל אף אחד ממוות. רק צדקה. ורצוי שהיא תהיה כל יום, כי כל רגע אתה לא יודע מה הולך לקרות איתך. ואמרתי כבר 100 פעמים, תיקחו מלבד התרומות והמעשרות, תשימו לכם קופה ליד הדלת שלא תשכחו לפני שאתם יוצאים מהבית, ותשימו שקל או 3 שקלים או 30 אגורות, או לא משנה, שימו צדקה. ואתה אומר כשאתה יוצא מהבית, וגם כשאתה נכנס לבית הכנסת, או כשאתה מגיע למקום קדוש, כשאתה נותן את הצדקה, אתה אומר את המילים האלו: בצדק אחזה פניך. אתה נכנס לבית המקדש, או אתה הולך לעשות מצווה, שם צדקה. בצדק אחזה פניך. שימו לכם קופה, תדאגו שבסוף החודש, בסוף חודשיים, תשלחו אותה אלינו, שנוכל מהתרומה שלכם להציל עוד מיליוני אנשים. וזה אמיתי מה שאני אומר. אבל פה כתוב על התרומה, וגם רבי חיים אומר, תקשיבו טוב, למה השקלים? למה הפרשה הזאת תרומה? ולמה פרשת שקלים? הוא אומר שיש 4 פרשיות בשנה שחזל תקנו, שמתחילה בראש חודש אדר, עד ראש חודש ניסן. למה עשו את 4 פרשיות? אלה לזיכרון 4 דברים, והם אלו. הראשונה בתוך כל הפרשות היא שקלים. לזיכרון מצוות מחצית השקל שהתבאר בסמוך, שהוא מחויבים לתן ללשכה לקורבן התמיד בכל שנה. עכשיו, אין קורבנות. היום יש זיכוי הרבים. זה הקורבנות שאתם נותנים היום. זה היום שאנחנו עושים שיעורי תורה ומצילים אנשים ומזכים את הרבים ואומרים להם לא להזריק או להישמר ולהראות להם שמוכרים אותם.
ולהראות להם בתפילות שאנחנו עושים בהר ציון, וכל מה שאנחנו רוצים להקים, את התשתיות להקמת אולפן ואפיק שידור, שבעזרת השם ככה קיבלנו ממורנו, ככה קיבלתי מרבי חיים, שזה מה שעלינו לעסוק, לפרסם בלי סוף, וכמה שלהגדיל יותר את כוח הפרסום, הרי פרסום זה גם פי ורש, אמרנו בתחילת השידור, זה פי רש נגד סמך מם, כי זה נקרא פרסם, סמך מם זה השם של המלך, והפר הוא יכול להילחם בו, זה השור זה יוסף, פר זה גם יוסף. זאת אומרת, הפרסום, אנחנו חייבים לפרסם, להפיץ, להגדיל את שמו של הבורא בעולם. עכשיו, כשאתם תורמים לזה, לוקחים משקלכם, מדולריכם, מיוריכם, לא יודע ממה, אתם שותפים בעסק הזה. ואני לא בא לשכנע אף אחד, שתחשבו שאני, כשאני מדבר על התרומות, תחשבו שאני צריך איזה משהו שהוא, אני בסך הכל, השם עדי, רוצה בסך הכל להציל עוד ועוד אנשים. אין לנו פה שום תמורה, מישהו יכול לבוא ולחיות איתי פה ולראות. אנחנו לא עושים שום דבר כל היום מהרגע שקמנו בבוקר. עד שהולכים לישון, חושבים ועושים ועוסקים איך לזכות את הרבים, איך לידע אותם, איך להציל כמה שיותר אנשים, תינוקות, נשים וטף, כי הגזרה קיימת. ועכשיו זה העת והזמן, ורק אותם פרשת שקלים, רק שקלכם, רק התרומה, עם זה בונים מקדש, עם זה, אני לא צוחק. עכשיו שימו לב, ואל תתקמצנו פה, כי הוא אומר, יש איש אשר ידבנו ליבו. יש שני סוגים של תרומות. יש תרומה של זכר למחצית השקל, שאנשים, יש למחצית השקל ערך, לא יודע כמה זה היום, 30 שקלים, 20 שקלים, 10, לא משנה כמה, זה מחצית השקל, זה כולם חייבים לתרום, כולם, בלי יוצא מן הכלל. אפילו תינוק שנולד לפני שעה, נותנים בשמו מחצית השקל. עכשיו, זה כולם תורמים, זה שווה בין כולם. אחר כך יש תרומה, כל איש אשר, איך קראנו פה? ידבנו ליבו. כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו תרומתי. זאת אומרת, הלו, תתעוררו, מה אומר לכם? לא תיתנו תרומה. הכסף שיש לך הוא של בורא עולם שיפקיד אותו בידיך. אם אתה אומר שלי, אתה רשע מרושע. אם אתה עכשיו מסתכל באפסים שיש לך בחשבון, בפנסיה, זה אפסים דיגיטליים, שבלחיצה אחת אין לך אגורה. בהפסקת החשמל הקרובה שכבר מכינים אותך, לא יהיו בנקים, לא יהיו לכם שקלים, לא יהיו לכם הרבה אפסים בחשבון. תחשבו, כל מה שיש לבן אדם היום בעולם, מבחינת כסף, העבירו את זה למטבע דיגיטלי, רק ברעיוני בעצם. ומחר יודיעו לכם שבמלחמה של חיזבאללה, נגעו בסייבר וחיסלו את מחשבי הבנק. אז בעצם כולכם עניים מרודים. וכמו שאלה שנראים שלדים עם פיג'מות בשואה, חס וחלילה, הם היו אנשים שהיה להם בתים וכספים. בשנייה, בשעה, בשנה, הם היו שלדים שלקחו אותם עם טרקטורים בערימות וקברו אותם. אני לא חלילה אומר ש... אבל זאת התוכנית שלהם, שלב ב', ומי שהולך לעשות אותה זה ראשי הצבא שלך וראשי הממשלה, שהם עושים לך את זה לאור היום, והם הקטע הגדול ביותר, כמו עם החרטרונה, הם אומרים לך לאור היום, הם מראים לך. אתה רואה אנשי שבק, ראש המוסד, ראש האלה, כולם רואים, מכרנו אותך, ואומרים לך נע בעין, מה תעשה לי? בוא נראה אותך, מה אתה עושה לי? אני שולח את השוטר שלי. אני מעביר חוקים איזה שאני רוצה, ואני כותב לך שיש דמוקרטיה. מה זה דמוקרטיה? מאיפה זה מגיע המילה היוונית הזאת? אז תדע, אתה חייב, אנחנו חייבים להבין, אתה עכשיו נמצא רגע לפני, שבוע, חודש, חודשיים, יש לך 60 יום.
אתה צריך להחליט איך אתה מגיע לחודש ניסן. לגאולה? או שאתה הולך ליפול יותר עמוק באלפי מטרים מה שאתה נמצא. בכל מה שאתה יכול לעשות היום, תעשה, תעשי, כל מה שאתם יכולים. כי התקופה הזאת לא תחזור. אני אומר לכם את זה מתוך אהבה גדולה. לא בא פה לשכנע אף אחד. כשאומר לך הקדוש ברוך הוא, ויקחו לי, ויקחו להם. כל מה שאתם עושים למען שמו באהבה, זה לא. ואיפה הוא אומר לך? תיתן לי מהדם שלך. הדם, דם זה כסף, ככה זה נקרא. דמים זה כסף. הנה גרמאו, כמה דמים אתה עכשיו מתחייב שאתה מעביר? השם ישמור אותך. רק בוא, תתחילו עכשיו להתחייב להעביר תרומה. כל מי שכותב וזה. אני רוצה לראות את השמות שלכם ברשימת התורמים, ואני רוצה את זה עם שלושה וארבעה אפסים. כי זאת התרומה אשר הדבנו ליבו, לא שאני מבקש ממך. אנחנו צריכים עכשיו 250 אלף שקל. עכשיו, דחוף מחר בבוקר. שאני בכסף הזה מוסיף למה שקיבלתי, ואני מפוצץ את העולם. לא יהיה אחד מחר שלא ישמע על מה שקורה פה בארץ הזה. זה כל הכסף שאני צריך. אם אתה תשלח חי שקלים, אז זה יהיה עוד 52 שנה. אני מרצה לקחתי את גורמי, או לא חלילה אישית, אלא הוא פשוט עלה לי פה בכיתוביות. אז לכן הדברים האלה צריכים להיות חלק מהדברים האלה. אז תראו, האנשים, הרי הכל זה של בורא עולם. כשבן אדם בא ומספר, אני עשיתי, יש לי חשבון, בוא תראה את היחטה, בוא תראה את המחטה, בוא תראה את הפאר שאני עשיתי, הוא אומר, עשיתי את זה בעשר אצבעות. תגיד, אתה אמיתי? אתה עשית בעשר אצבעות? מה השליה האופטית הזאת שאתה חי בה? מאיפה אתה מביא את זה, אתה עשית? הרי אם ילחצו לך עכשיו על האצבע, על הציפורן של האצבע, ככה לחיצה חזקה, אתה כולך תצרח. תגיד תודה שהקדוש ברוך הוא לא רק שהוא לא לוחץ לך על הקצה של האצבע, אלא הוא נותן לך כל נשימה ונשימה, ובטח כל שקל ושקל. אבל למה הוא נותן לך את זה? תדעו לכם שהניסיון של העשיר הרבה יותר קשה משל העני. כי העני, מה יש לו כבר? הוא גם כל התולדה שלו של אותו עני, היא בשביל להזרקות את העשיר. עכשיו, העשיר זה גם אחד שיש לו עיניים, שיניים, ידיים ורגליים, עשיר. אז אם את או אתה קיבלתם מהבורא את מה שקיבלתם, אז הוא אומר, תיקחו משלי, זה שלו. יש לך עכשיו חשבון בבנק, זה שלו, תזכור, זה שלו. הוא רק הפקיד אותו בידיך ל-70, 80, 90 שנה, זה הכל. אתה תיקח משלו, תמשוך. עכשיו, אל תספור. רבי חיים כהן היה אומר, בא לך אני, בא לך מישהו ביקש תרומה, תכניס את היד לכיס. זה רבי חיים אמר. מה שיצא לך, את זה תיתן. אפילו אם זה כסף שעכשיו הכנת על המכולת, ולכת לעשות קניות. כי כנראה אתה צריך לשלם את הסכום הזה. תכניס את היד לכיס, בא לך אני, שלפת, עכשיו אתה הולך, אתה לוקח משלו, לא משלך. ויקחו לי תרומה, ייקחו לבורא עולם תרומה. זה שלו. והתרומה, אתה חייב לתת, חייב לתת. כי בכסף הזה, נגיד אנחנו, שמצילים אנשים, עושים זיכוי רבים. אחד חזר בתשובה, אחד הניח תפילים. את או אתה, שותפים, לא רק שותפים, אתם, כל מצווה שהוא יעשה, והנכד שלו יעשה, והנין שלו יעשה, תמיד תצטרף לאותו רגע שהוא חזר בתשובה, לאותו רגע שניצלו חייו. זאת אומרת, באותו רגע שאתה תרמת, הזכויות שלו ושל כל מה שיוצא ממנו, בחלק שתרמת, חוזרות אליך זה, ועשו לי משכן. אתה עושה לעצמך בתרומה, ועשו לי משכן. זה כל מה שאתה אוסף בחיים. וכל מה שאתה עושה עם הכסף והזהב שקיבלת, ואתה עושה איתו דברים טובים,
אתה מרוויח, אתה מרוויח בתור נשמה גם שתלך לעולם הבא שלך. כל אלה יחשבו לך זכויות. נגיד, היו לך כך וכך עבירות, ואתה, יש לך להגיד, ברת המלאכים לא טובים. הזכויות של מה שנתת, בצדקות, בגמלות חסדים, שעשית משהו טוב, אפילו חייכת. חייכת היום לבן אדם, ניחמת מישהו, הלכת לבקר חולה, עשית איזשהו חסד, מילה טובה, מילה טובה אמרת, לא ישר ירדת על מישהו, לא אתם יודעים, אפילו אמא לבן, אמא, יש אנשים שמחנכים את הבנים שלהם, להפוך אותם לאנשים שאלוהים ישמור וירחם. אסור לבקר, כמה שהיום עבר ולא ביקרת אף אחד, וכל מה שעשית ולא דיברת לשון הרע, וכל הדברים האלה הולכים לך לזכויות. ובטח ובטח שדיברת טוב על האחר. לא תראה איזה בחור טוב, האיש הטובה, ההוא ילד טוב, גם זה, איזה ילד טוב. כל פעם שאתה מוציא מילה טובה, אתה בורא, שם לבנה בבית, במשכן בבית המקדש. ובטח ובטח כל שקל שאתה נותן לזיכוי הרבים, לצדקה, לתרומה, למעשרות, אתה בונה את בית המקדש. וזה אמיתי. אז כדאי לכם מאוד להבין שזה תורה, זה לא חיים מדבר, זה גם חיים מדבר, אבל מה אני מקריא את התורה? שבפשוט או לא, בלי רשי, בלי מפרשים. ויקרו לי תרומה מאת כל איש, כל איש, אין פה אף אחד, כולל ביטוח לאומי, כולל המסכנים, כולל, אין אף אחד שלא יוציא שקל וישלם, אין. אם הוא לא מוציא, השם יציל וירחם אותו, וירחם עליו. מה אתה שואל? אז עכשיו תבינו, הדברים האלה, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זאת אומרת, הוא אומר לאדוני אל משה לאמור, אתה לוקח מהם תרומות שמשמשות לשמן למאור, בסמים, לשמן המשחה ולקטור את הסמים. היום, כשאין את אלה, יש את הפה. אומרים, השם שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. אחר כך אומרים, נשלם פרים שפתנו. פרים, תזכרו שמהמילה, המצווה הראשונה, היא פרים, היא פריאה. פרים זה גם אנשים שפרים ומרבים ומתרבים. זאת אומרת, העניין של פריאה או רבייה נמצאת בפרש, מי ששמע את תחילת השיעור. ופריאה זה פר, פרש יא. זאת אומרת, אתה עושה את זה למען השם, גם הפריאה והרבייה היא למענו. ואז הוא מעניק לך ומוריד לך שפע עד בלי די. אז הוא אומר לך ככה, היום נשלמה פרים שפתנו. זאת אומרת, אם עכשיו אתה לא יכול לקנות שמן למאור, אתה לא יכול לקנות את הבשמים, אבל אם אתה נותן לתלמיד חכם, ואתה מזכה עוד אדם שיגיד מחר בבוקר, ומחר יגיד בבוקר פעמיים את פיתום הקטורת, ויגיד במנחה את פיתום הקטורת שלוש פעמים, הוא אחד שעכשיו לא יגיד, אפילו חייל. אתם יודעים שחיילים חילוניים לחלוטין, שהמסכנים האלה לא ידעו בכלל על פית, כי ראיתם את בוועדת החינוך והחיתוך, הרי החינוך נמצא במילה חנו קפה, חינוך, הילדים, ששם באותו חינוך שהבטילו עלינו השלטון הנוראי הזה של הכרזת החרטת מנידה, שהגיע הסוף שלה ותהיו שמחים בזה, לא חלילה של הארץ ולא של אנשיה, אלא הממשל הארור והדפוק הזה, הגיע זמנו לעוף לנו מהחיים. ואם לא תעשו התערות הדלתה, תעשו את תפילות, ואתם אומרים את זה בתפילות, תעביר ממשלת זדון מן הארץ, כי הממשלה היום שנמצאת פה היא זדונית, היא נגדך. אתה חייב להבין את זה. מעט מאוד אנשים יעיזו להגיד את מה שאני אומר, אבל לנו יש שליחות, ואני מדבר אמת,
אתם חייבים להצטרף לאמת. אתם לא צריכים לפחד. אתם צריכים לעשות בכל לבכם. וכמה שאתם תצטרפו יותר, וכמה שתתנדבו יותר, וכמה שתתרמו יותר, הכוח שלנו לעשות את השינוי יגדל ויהפוך את הקערה על פיה. ואם למישהו מכם יש איזשהו חשש, או איזשהו משהו שהוא, זאת אומרת שהאיש העומד מולכם ומדבר, ואין לו את היכולת לעשות, אז תדעו לכם, לפני חודשיים, אתה ואת, וילדיכם או אחיכם, בעם שלם, ישב והחזיק נר. ובעצם נשבע ואמר, למה הוא נשבע? החזקת נר ומה אמרת? כי אם לא אמרת את זה מתוך הלב, אז אתה שקרן, לא דובר אמת, כופר, ועושה מצוות אנשים מלומדה. תזכור רגע מה אמרת, תזכור, תזכרי, עמדת מול שמונת הנרות, ואמרת מהנר הראשון לשמיני, ואמרת שביקשו להשמיד ולאבד, ואתה הבורא. נקמת את נקמתם, רבת את ריבם. של מי? של מעטים, מעטים מאוד, של מעטים מול רבים. ומתי זה היה? את ואתה קראת, וכל מי שהדליק נר אמר את זה. בזמן הזה, בימים ההם הייתה התוכנית, בזמן הזה, תיארו את ביתך. אתה צריך לתאר את הבית שלך. הבית שלך זה מה שיש לך בין האוזניים, לתאר את המחשבות. את חייבת לתאר את המחשבות. שהבית שלך יהיה טהור, שלא יהיו בו טלוויזיות ולא יהיו בו תשקורת. שיהיו בו רק דברי תורה, ואם אתה כבר שומע משהו, לפחות שיהיה אולפן של החלבן, שייתן לך תורה מהבוקר עד הערב, ויעיץ לך את הגאולה. תתרום, תיתן, תתנדב, תבוא לעזור, תעשה את הכל לפחות ברצונך, כי המעטים, אלה המעטים שתורמים. אלו האנשים שבאים ואומרים, אנחנו מדליקים את הנר, לא את המסוע המטומטמת שלהם, אלא את הנר של בורא עולם, שבו אתה מדליק ואומר, שמדובר על הזמן הזה, בימים ההם, בזמן הזה. ואתה ואת אומרים, מעטים מול רבים. אנחנו מנסים להגיע ליותר אנשים, אנחנו המעט, אבל הוא אומר, גם הקדוש ברוך הוא, אתם המעט, אתם המעט. השם לא רוצה ממך שתבנה לו מגדלים, ולא תתקע לו בשופרות, ולא תעשה את כל מה שלא הביא גאולה עד היום. כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שואל, מה השם מבקש ממך? איפה חיים? תעלה את הכיתוב הזה. מה השם אלוקיך דורש, מבקש ממך? מה הוא מבקש ממך? תעלה להם את זה אם אתה שומע. מה השם אלוקיך מבקש ממך? מה הוא ביקש ממך? שתעלה לאברסט? מה הוא ביקש ממך? תגיד. מה השם מבקש ממך או ממך? קחו לי תרומה. קחו משלכם. מה הוא מבקש ממך? תעבוד אותו, תאהב אותו. איך יכול להיות שיהודי אמיתי לא יאהב את בוראו? לא רק כבן לאבא.
גם כבעל אישה. זאת אומרת, אם אתה לא יכול לתת היום אהבה לבורכה, למה? הוא נתן לך את כל מה שסביבך. אתה עומד על הרגליים, לא כואב לך חס וחלילה כלום. ואם הוא כואב לך, זה רק להזכיר לך שהוא פה, ומיד הוא מעביר לך. אז זאת אומרת, הנה, טוב, טוב, תקראו מה ש, פשוט מה שחיים בטובו העלה לנו, אני פשוט רוצה לקרוא את זה מהכתובים. אגיד לך, אדם, מה טוב ומה השם דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד ועצנה לכת עם אלוקיך. מה הוא ביקש ממך? תגיד, מה הוא ביקש ממך? אם תעשה משפט צדק, תדע כל העולם וכל הגאולה תלויה במשפט. וכל המלחמות עכשיו שקורות, קורות בגלל מערכת משפט מעוותת. אני מחזיר אתכם רגע שנה וחצי אחורה. שחרטת ליכוד עלו לשלטון, בא במצע גדול, וזה מצע שהוא הכי נכון היה לעשות, אבל לא בדרך הזאת. במצע הזאת אומרת, רפורמה במערכת המשפט. אז זאת אומרת, קפצו עליו מוחמד ברח וכל היצורים האלה, האלופים, ואמרו לה, אנחנו נראה לך, אתה רוצה לגוע בפרה הכי קדושה שלנו, באסתר, ובכל היצורים האלה שנקראים בית ג' צדיק, בערבים ששולטים פה, בחוקי התורה שנרמסים, אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, תדעו לכם, במשפט ציון תיפדה, במשפט. אם לא הבנת, כדאי שתתחיל להבין. ציון במשפט תיפדה. כותבים בפרקי אבות שלושה דברים שמביאים את המלחמת עולם שמתחילה פה בישראל. בשביל שלושה דברים חרב באה לעולם. איך הוא נקרא? חבר כנסת? או תהפוך את האותיות, זה חרב. חרב כנסת. הוא אומר לך, ציון, אומר לך, במקום הזה של כל פירוד, בהפרדה ופילוג, אותה כנסת, אומר לך, שלושה דברים מביאים את החרב. הראשון, זה עיוות הדין, עיוות המשפט. השני, זה עינוי הדין. כי כשמעוותים את הדין, מענים את אלה שעומדים בדין. והשלישי, שאינם מלמדים תורה כהלכה. אני שם שלושה קווים אדומים ואומר, שלושת הדברים האלה קורים במנידת ישראל. יש פה עיוות הדין, אני מעיד ממקור ראשון. יש פה עינוי הדין, אני מעיד מאבא של המקור הראשון. יש פה שלא מלמדים תורה כהלכה, שאני גם מעיד עליה. אני בכל השיעורים מדגיש ואומר, ברגע שלא לומדים את הפרדס, בישירו את המילה פרד, פרד, אתם יודעים, זה בינת זה חיה עקשנית, אבל הגרוע ביותר בחיה הזאת, זו חיה שלא מפרה, שלא מולידה פרד. ופרד זה גם אומר המן, ישנו עם מפורד ומפוזר. זאת אומרת, הפרד בהפרדה הזאת נמצאת שלא מלמדים תורה שכהלכה. ואז הקדוש ברוך הוא נותן הוראה למלאכים שלו לייצר פה מלחמה. אתם חושבים שהמלחמה הזאת היא פשוטה? אתם לא מבינים שאתם נלחמים פה מול עיר? לא מול עם עם צבא. אתם נלחמים עם חולדות. אבל החולדות האלה הורגות אתכם, הורגות אותנו, את האחים שלנו, את הילדים שלנו, את החלק מהנשמה הכללית של עם ישראל. ללכת לצאת למלחמה מול עיר קטנה וערורה, זאת עיר עזה. אין לה לא חיל הים ולא חיל האוויר, ואין לה פצצות אטום. יש בה רק ידו של השם, שאתה שמחת
על הצבא שלך. כוחי ועוצם ידי, אמר לך הבורא, אתה סומך על צדיקי למד? כבר הראיתי לך ביום השביעי של ששת הימים, אם היית אומר תודה לבורא עולם, הייתי מביא לך את הגאולה בשנת 67 שלהם. ואם היית ביום כיפור מול 10 צבאות שקמו עליך, זה לא רק מצרים וירדן, זה גם כל מיני מבפנים, אם שכחתם את הקיסינג'ר ואת האמברגו של הצרפתים ושל כל אלה, שכחתם. אז ומה היה בעולם זה יותר מ... אבל הקדוש ברוך הוא הציל אותך. ואתה המשכת להגיד צדיקי למד. ואמרת תודה למערכת הביטחון, ועמדת דום, ועמדת נוח, ואמרת שמאל, ואחר כך ימין. ואמרת את מה שאמרת, ונתת כוחות לכולם חוץ מלבעל, כל הכוחות כולם. שהוא זה ששומר עליך, וגם שומר עליך בשנייה הזאת. וכל מה שהוא ביקש ממך, מה השם דורש ממך, מה הוא מבקש ממך? רק שתחיה באהבה, אם אתה חי איתו באהבה, אתה חי גם עם השכן שלך באהבה, אתה חי עם אחיך באהבה. כשאתה מבקש ממנו ונותן לו אהבה, זה פועל יוצא של מראה. אתה, מה שאתה עושה מול המראה, אתה, היא מחזירה לך. ככה זה עם הבורא. כל מה שאתה נותן לו, הוא מחזיר לך פי כמה. אבל אם אתה מתרחק ממנו יום, הוא מתרחק ממך יומיים. אז תבינו שאל תתרחק ממנו, כל מה תתקרב אליו. כי כל מה שהוא מבקש ממך זה לאהבה אותו ולעשות משפט. והוא אומר לך שאם לא תעשה משפט, משפט זה תחבר את האותיות ותוציא משפט מהפה. משפט של אהבה, של שמחה, של הצלחה, של איחוד, של דברים טובים מהפה. תפסיקו לדבר שרה. זאת אומרת, יש לנו חובה להזהיר, אז אנחנו מזהירים. אבל אנחנו באים קודם כל לעצמנו, מתוך עצמנו, להכניס את עצמנו את הבורא לתוכנו. כי היום יש לך מצרים בראש. היום כולנו שבועים של מצרים. מצרים זה המצרים. מצרים זה הקניון, זה הקן יוון. מצרים של היום זה האוניברסיטה. מצרים של היום זה המשכנתה. מצרים של היום זה כל התשוקה לחומר, לטיסות, לבילויים, לתאילנד, ליצרים. זה החומר. זה לא המקום של עם ישראל. אתה צריך להיות המלך. את צריכה להיות אסתר המלכה. זה לא המקום שלך פה. ולא שלך. אתה לא צריך להיות עם ג'ינסים חוריים. ואת לא צריכה להיות עם כל מה שמכנסיים של גבר, ועם נעלי פלדיום, ונעלי מתגוששים, ולא להיות חיילת עם רובה, שיש על זה איסור מהתורה. וכל מה שקורה פה היום זה כוחי ועוצם ידי. אם אתה עדיין ממשיך להאמין בזה שאתה אומר שלי, או אני עשיתי, אתה בוגד בבורא עולם. אתה לא עשית כלום. את לא עשית כלום. את רק עשית צעד שהוא ימשיך לך את הכל. ובתקופה הזאת, בעת הזו, שהלילה הזה, זין באדר, פה מתחילה תקופה שתימשך עוד בערך 53 יום, עם היום. וזה כל יום, זה תלוי במעשים של מעטים אפילו. תזכרו, כמה שאת או אתה עכשיו נותנים מעצמכם, פחות מדברים, בטח שלא מוציאים משפטים לא טובים, לא מקללים, לא צועקים, לא מתווכחים, כלום. כל מה שאתם חושבים, איזה חסד אני עושה הבוקר. אתם בונים את המקדש. אתם יודעים, כתוב, כשאדם יוצא מהעולם, שואלים אותו כמה שאלות. הראשונה, אם נסעת ונתת באמונה, והאם קבעת עיתים לתורה, והאם
שמת לבנה בבית המקדש. אתם יודעים מה זה הלבנה בבית המקדש? זה מה שעכשיו כתוב, התרומה. כי איך אני יודע? קחו לי תרומה ואתם עושים עליה מה כתוב בסוף, בסוף השוק. אחרי שנתת תרומה ומה עושים עם התרומה שלך, ועשו לי מקדש. הבית המקדש הוא קודם כל אתה. הוא קודם כל את. ואז אני שכנתי בתוכם. אם הם הבינו שכל מה שהם בעצם חושבים שהם נותנים, הם לא נותנים, הם לוקחים משלי, משל הבורא. אתה לוקח משלו ומחזיר את הלבנה למי ששייך לו הלבנים. ואז אתה אומר, ועשו לי מקדש ושכנתי זוכם. בכל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן. מה זה המשכן? אתם יודעים, תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו כן תעשו. כל העניין של משכן זה הגוף שלנו, זה הפנים שלנו. כל הכלים מסמלים חלק אחר בגוף של בית המקדש. בבית המקדש עצמו, מבחינת הרעיון הכללי שבו, זה בעצם הבית שלך עצמו. זה הבית שלך ושלך. כי אתם יודעים מה יש בתוך, יש הרי, תשימו לב, מה שיש בבית המקדש, יש בבית. יש ארון, יש בבית. יש שולחן, יש בבית. יש תנור, יש בבית. יש מנורה, יש בבית. כל מה שיש במקדש, יש בבית. זאת אומרת, הבית שלך הוא המקדש. וגם הבית הפנימי שלך הוא המקדש. הבית, הגוף שלך הוא המקדש. אתה חייב לתאר אותו. הבית שלך צריך להיות בתארה ובקדושה, וגם אתה או את, המקווה מתאר, השטיפה מתארת. עכשיו, כל הדברים האלה, אני רק אגע פה, כי יש פה בדרך כלל זה קל מה שקשוב, אני אגע כתוב פה שעשו קרוב אחד מקצה מזה, וקרוב אחד מקצה מזה. מן הכפורת עשו את הקרובים על שני קצוותיו. והיו קרובים, והיו קרובים פורסי כנפיים למעלה, סומכים בכפיהם על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו, אל הכפורת יהיו פני הקרובים. ונתת את הכפורת על הארון מלמעלה, ואל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. ונועדתי לך שם, ודיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הקרובים, אשר על ארון העדות, את כל אשר אצווה אותך אל בני ישראל. עכשיו תראו, אני רוצה רגע שתתפסו ראש ותבינו על מה הוא אמר פה. קודם כל, מה זה קרובים? קרובים, כתוב בגמרא, בתרגום מארמית, יש קרוב ויש קרוביה. זה נקרא תינוק ותינוקת. אם הבית שלך הוא בית המקדש, הבית של כולנו הוא בית המקדש. הרי, ועשו לי משכן, עשו לי משכן, אתה צריך לתת מקום לשכינה אצלך בבית. אתה, אצלך ואצלך בבית זה בית המקדש. בבית המקדש אל בית השם נהלך ברגש. זאת אומרת, בבית תתנהג ברגש. בבית יש לך ילדים קטנים, אל תצעק, אל תריב, אל תעשה שום דבר ברוטלי. תמיד שתהיה בו השכינה שורה ושוכנת. תמיד שיהיה בבית שלך שלווה ושקט. ברגע שהכנסת טלוויזיה הביתה, אתה סילקת את השכינה מהבית. ברגע שהכנסת את הטלפון החכם ואת האינטרנט, סילקת שכינה מהבית. אלא אם כן תדע להפוך את ערש הנחש למה שמרפא אותך מהנחש. אותו נסיוב שאיתו אתה יכול להתרפות. וכשאומרים לך קרוב וקרוביה, שזה תינוק ותינוקת, אז מהו
הקודש קודשים? מי הם המלאכים שלך או שלך בבית? את מי שם בורא עולם קרוב וקרוביה? את הילדים שלכם, את התינוקות שלכם. התינוק והתינוקת הם המלאכים. הם קודש הקודשים שיש לך בבית, תשמור עליהם מכל משמר. תלמד אותם תורה, אל תראה ויכוחים, אל תראו צרות, אל תביאו אתם בלוויזיה לבית כי אתם עושים צרות. אל תיתנו להם טלפונים חכמים, סמך מהם חכמים. הקרוב והקרוביה, זה התינוק והתינוקת, הילדים הקטנים שלכם, שזה כל עמלנו, אין עמלנו אלא הבנים. ואתה אומר חזור ועבר שחרית וערבית, ולפני שאתה הולך לישון ואיך שאתה קם בבוקר אתה אומר שמה ישראל, ואתה אומר והגדת, נכון? אתה אומר שכל מה שאתה אומר, ושיננתם לבנך ודיברת בם, בניך זה הקרוב והקרוביה, עם בנך או בתך תגיד להם תורה, תלמד לחשוב תורה, לדבר תורה, ולהוציא את כל הדברים שיש בדרך. אתה רוצה לצאת מהעולם הזה בלי פחד, שתחיה לנצח, זה אפשרי. זה לא עניין של תאמין בזה או לא תאמין בזה. אתם יודעים, כשבן אדם עושה מצווה או עונה אחר תפילה, הוא אומר את המילה אמן. אתם יודעים כמה סודות יש במילה אמן? אתם יודעים כמה סודות? האמן היא בעצם האנטר, כשאתה עכשיו שולח איזשהו מייל או שולח, הוא מחפש בג'ונגל, איזשהו משהו, אתה חייב ללחוץ אנטר. רשמת מה שרשמת? אנטר, זה האמן. האמן מעלה לך את התפילה. האמן מעלה לך עולמות שלמים ששומרים עליך. האמן, אם אתה אומר אותו בכוונה, עכשיו שמעת מישהו שאומר את תפילת אשר יצר. אז רגע, מה אתה חושב, שהוא בא לדקלם פה משהו? אתם יודעים שהרב כדורי, כל תפילה שלו, או אלה שמבינים את כוחה של התפילה, מבטאים אות אחרי אות. אומרים שהרב כדורי, ראיתם לאיזה גיל הוא הגיע? בברכת אשר יצר, היה חוזר ואומר כל אות ומילה בשקט. אבל ברוך אתה השם אשר יצר. ואם כשעומד מאחוריו אדם ואומר אמן, באותו רגע זה שאומר אמן, אם הוא אומר אותה בכוונה ובחוזק, הוא מרפא את עצמו מכל חולי, ונותן כוח לברכתו של הצדיק, והוא מרפא את כל הסביבה שלו. רק בברכת אשר יצר את האדם חלולים חלולים. אם אתה מבין שהעונה לקדיש, אמן יהיה שמי רבה, אומר בורא עולם, בשביל יהודי אחד בכל המיליארדים שיש בעולם, שיהודי אחד, אחד, תקשיבו טוב, אחד בעולם יגיד אמן יהיה שמי רבה, מבורך. אומר בורא עולם, היה שווה לי לברוא את כל העולם כולו בשביל אמן אחד של יהודי. אז היום קיבלת אמנים, קיבלת את כל היכולת להפוך ולשנות סדרי עולם, רק באמן שאתה מוצאים מהפה. אז אם תצליחו להביא עוד אדם ועוד אדם,
שיגידו אמן, אמרתי לכם. עכשיו, בתוך התופת של עזה, בתוך האנשים שלא, שהרחיקו אותם, הרחיקו אותם אנשים מפה דוברי עברית, העבירו אותם על דתם, הפכו אותם למתייבנים בעל כורחם. בשביל זה אני אומר לכם, תאהבו כל יהודי באשר הוא יהודי. וזה לא משנה מה הצבע שלו, מה הצבע המדים שלו, לא מה המוצא שלו, לא החילוניות שלו. כי כל העם הזה בשגגה אחת גדולה. ולכן, אם אתה או את רוצים באמת להביא גאולה, אתה חייב לאהוב אהבת חינם. תבינו מה זה אהבת חינם. כל בריאה ובריאה שעומדת לידך, אם זה השכן, אם זה בתור לאוטובוס או תור לא יודע מה, אתה צריך לאהוב את כל אלה שלידך. אהבה חינם היא אהבת אכן שהשם טבע בבני אדם שהוא שם אותם לידך. וכל הגאולה מקופלת, מסודרת פנימה, בזה שיהודי יואב את אחיו. ואהבת החינם הזאת, זה אהבת החן שלו, או החן שלה בעיני עצמה, בעיני המתבונן. ובזה מסכמים את אותה בנייה של בית המקדש שנהרס בשביל ההפך מאהבת החן, אלא משנאת החן. שאומרים לך שיש קמצא ובר קמצא, שכל הטעות פה או הייתה או בעניין אם הוא בר קמצא או לא בר קמצא. כי הטעות של השם הובילה בהזמנה לחורבן בית המקדש, ככה הגמרא אומרת, באות אחת, שתי אותיות של בר קמצא וקמצא, וחרב הבית. מה עשתה השנאה של החן של השני? החריבה עולמות שלמים. עכשיו אנחנו נמצאים במצב של, אתם רואים את החורבן, שכל המגדלי קלפים האלה הולכים ומתפוקגים לעיניכם. אבל אל תתרגשו מזה. אל תפחדו מימי החושך וימי העלתה ומהטילים של החיזבאללה. אל תפחדו משום דבר. הבוטח בהשם חסד יסובבנו. אם אתה מבין שכל צדקה שעשית, שכל תרומה שתרמת הם התעודת ביטוח שלך לכל החיים, אז תקפידו עכשיו להכניס את היד לכיסים ולתת תרומה. תקנו לעצמכם ביטוח. ועם התרומה הזאת, כמה שלאל ידינו, אנחנו, והצדקה, אנחנו נבנה את בית המקדש בעזרת השם. מהתרומה שלכם. אנחנו נבנה קודם כל את המשכן. אז תדעו שכל מה שקורה סביבנו, כל החיבור הזה, כל העניין שאנחנו נמצאים היום, השם סך הכל רוצה להראות לך איך הכל מתפוגג, איך כל מה שכוחי ועוצם ידי הפך לכלום. אבל בתוך התופת הזאת, בתוך החושך, אתה רואה את נקודות האור. אתה פתאום רואה את האהבה הגדולה הזאת של מי שנקרא עם ישראל. הוא שם אותך במצבים בלתי אפשריים בכלל. אתה רואה אדם שבכלל לא ידע שהוא, מה זה בורא עולם? הוא לא ידע, הוא רק שמע שיש דבר כזה. כי אמא שלו לא דאגה
הוא ילמד את זה, ולא אבא שלו. עשו לו בר מצווה, אמרו לו, יש לך בר מצווה, לך תבחר אם אתה רוצה לטוס לתאילנד או ל... זה בר מצווה של היום. לוקחים איזה ילד ולוקחים לו טופים ומחוללים, לוקחים לו אולם, נותנים לו לשאת דרשה של כמה דקות, אוטומטית. כולם אוכלים, מביאים לו מתנות. הוא בכלל לא יודע שהוא בר מצווה, שהוא בעצם היה צריך להניח תפילים כל בוקר. והתפילים שלו היו בארון עד לאותו רגע של מלחמה. שפתאום הוא רואה את החברים שלו, איך עפים להם הידיים ועף להם הראש. מי שהיה במלחמה יודע על מה אני מדבר. זה לא הסטריליזציה של התקשורת. במלחמה יורים עליך על באמת, מי שלא שרק לו כדור פה או פה, לא ידע מה זה מלחמה. מי שלא הריח את הריח של הדם ושל המוות, לא יודע מה זה מלחמה. והיום ילדים, נערים, שמים אותם בתוך התופת של מלחמה. הם עד עכשיו ראו את זה בסרטים, שזה מאוד סטרילי בסרט. כשאתה רואה את זה במציאות, וזה מישהו שרק את לפני דקה או שעה צחקתם ואכלתם ביחד. אז זאת אומרת, הכאב פה הוא לא רק בלתי נתפס. לפעמים עמדת לידו והוא חוסל ואתה נשארת עומד על הרגליים, ומי שמבין את התופת הזאת, והילדים האלה פתאום עומדים על טנק, מבקשים תלית, אתה רואה אותם מניחים תפילים, אז בשמיים אחד כזה, המעטים שעשו את מה שעשו, מצילים לא רק את הצבא, את העולם כולו. אחד שהיה רחוק ולא ראה ולא ידע מי הוא ומה הוא, למה הוא שייך. לא ידע. למה? כי מערכת החינוך עוסקת בחיתוך. בחיתוך ערכים, בחיתוך מהות, בחיתוך שורשים. לומדים לך על מוחמד ועל הנצרות ושיעורי אנגלית חובה ולימודי הליבה, העיקר לא תורת ישראל. תבינו, יש פה יד מכוונת, יד ארורה שהשם יגדע אותה, ששייכת לא רק לממשל אלא לכל מי שמפעיל אותו, ותגידו אמן. כי כל העסק הזה הקדוש ברוך הוא לקח בגוג ומגוג לידיים ומנער את העולם. אתם, אנחנו כולנו נמצאים עכשיו לפני הטלטלה. אל תיבהלו, אם אתה מוכן לטלטלה, קשה באימונים, קל בקרב. אם אתה מבין את המציאות, אל תנתח אותה לפי יחסי כוחות, לפי טילים של חיזבאללה. תנתח אותה בדוד מול גוליית. תנתח אותה, הרי במה דוד מנצח? דוד לא מנצח כי יש לו צבא. דוד הוא רק נער עם סנדלים. לדוד יש רק 5 חלוקי נחל כאלה קטנים, ורוגדקה של גומיה וחתיכת עץ. עומד לידו מכונת תדרים. צבא שלם עומד מול הקטנצ'יק הזה. מה יש לדוד? כי תזכור, אתה דוד ואת דוד וכולנו דוד. מה יש לדוד? רוגדקה, אין סיכוי לנצח. ילד מול הר אדם, איזה סיכוי. אתם יודעים מה יש לדוד שאין לשני? יש לו, מה קרה פה? מה יש לדוד? לדוד יש את בורא עולם. איפה יש לו את בורא עולם?
במחשבה, בדיבור, שם יש לו, ואחר כך במעשה. הרי על מה אתה נלחם? המלחמה שלך, אתה מחפש משיח, לא. אתה מחפש את אותו אחד שיגאל אותך. אחד אומר, שמתי דוד עבדי מלך, ודוד עבדו. מה יש בדוד עבדי? יש לו את בורא עולם. במלחמה מול הגלות, שזה קיצור בגוליית, הדבר היחידי שיהיה לך או לך זה בורא עולם שישגור בפיך. אמונה ניצחת ומנצחת. כי דוד כשעומד מול גוליית, כל עיני ישראל והעולם כולו נשואות אליו. ילד. הוא אומר לו את המילים ואת המשפט הזה, בזה הוא מנצח אותו. הוא אומר, אתה, אני אומר את זה לביידן, לטראמפים, לאובמות, לכל היצורים האלה, לצדיקי למד, אתה בא אליי בחרב ובחנית. ואני לא בא אליך עם טנק מרכבה סימן אלף, ולא עם מטוסים, ולא עם שום דבר. אני בא אליך בשם השם צבאות. רק רגע. אני בא אליך בשם בורא עולם. אותו חירפת. כל אלה שפוגעים בעם ישראל, הם פוגעים בבבת עינו. בהמשלה. וחייבים להבין, הקרב הוא פנימי. הקרב, שאומרים קרב, זה גם ישון להתקרב. כשאתה רוצה באמת להיגאל, ואתה מבין שההצלה שבאה מדוד המלך, היא באה במלחמה מול הגלות אמר הזה שבמשל נקרא גוליית. גוליית מלשון לגלות. ודוד זה שמו של הבורא. אני לדודי, אם תקחו את המילה דודי, זה שמו של הבורא. והוא שם לך פה את המושיע. המושיע, הרי אומרים, אל תגיד משיח אלא מסיח. תיכנס למילים שהוא מדבר, למוצא פיו ושפתיו, ותבין את השיחה, תבין את השיחה האלוקית השגורה בפיו. אומר לו לגוליית, לגלות הזאת, תבוא עם כל מה שאתה רוצה, עם נאסה, עם ריגול, עם לוויינים, איפה שתרצה תבוא. אני דוד הקטן בא אליך בשם אלוקי צבאות, אותו חרפת. כל אלה חרפו את השם, גם אלה במשרד החינוך, גם אלה בדוד לאו, גם אלה ברבנות, גם אלה בממשל. כל אלה שכאן ובעולם מחרפים את השם. אומר הנביא, מחריבייך ממך יצאו. המחריבים שלך, מהרסייך ומחריבייך. אלה שהורסים כל חלקה טובה ומחריבים אותה. מחריבים, תחפלו את האופיות, זה חברים. איפה בחרת את כנסת? מחריבים, חברים. חרבות, ברזל. אומר הנביא, הם יוצאים ממך. הוא מדבר על הרגע הזה, אבל יש בנבואה הזאת מסר כפול.
הם אמנם יוצאים ממך, הם אמנם באים מהקיבוצים ומהשמאל ומהימין ומהאמריקה, והם מדברים עברית ואנגלית ואוניברסיטאית ויוונית, והם יוצאים באמת ממך להרוס ולהחריב, אבל בגאולה ממך יצאו אלה המארסים והמחריבים, הסתלקו מאיתנו עוד מעט, ואין רשע, אין ביוב, ואין מוחמד, ואין חמאס, ואין שר חרטות ביטחון, כולם יצאו ממך. אלה שיוצאים מאיתנו, אלה גם יצאו מאיתנו, ותגידו אמן. תדעו שבתוך כל השנים האלה, והימים האלה, והזמן הזה, עם ישראל הצטווה לשמור על הדרך, לא על התוצאה. היוונים רוצים תוצאה. כתוב, ואנחנו רואים את זה בתפילה כל יום. אמר אויב, ארדוף, אשיג, החלק שלל. האויב רוצה להרדוף, להשיג, רוצה, אגב, יהוא שלנו, מחנכים אותך לאתגרים, לאתגרים מטורפים, גם ב... אתה היום לא יכול לעבוד באיזה חברה, ישר נותן לך אתגרי שיווק, אתגרים של תמכור כך וכך, תביא לנו כך וכך, וזה לא היהדות. כתוב, על מי מנוחות ינעלני. זאת אומרת, אתה צריך ים רגוע, אתה לא צריך להיות בלחץ, לא מהוצאה לפועל, לא מהשופט יורם שקד, ולא מכל ה... ודוד לאו, וכל מיני רבנים מחופשים, ומכל מיני ידיעות בתשקורת, ולא צריך להיות לחוץ מהטילים של חיזבאללה, או מהחושך של חברת חשמל. הכל מתנהל בנס, לא יהיה חשמל, איך אומר רבי חנינה? מי שאמר לשמן לדלוק, יגיד לחומץ לדלוק. מי שאמר לחברת החשמל להעיר, יגיד למלאך שלו בוא תעיר. הם ינתקו את החשמל ואתה תקבל חשמל של מלאכים. אם אתה חי מעל הטבע, אין לך או לך שום בעיה עם טבע. זה מה שגם אני מצטט את מורי ורבי, שאמרנו גם הוא, גם אני. מי שחי מעל הטבע רואה את הכל מלמעלה, ולא יהיה לו בטבע. אם אתה הולך בטבע, תפסיד את הכל. אז תלמד ותלמדי להיות רבי חנינה בן דוסה, שרואה את הכל מעל הטבע, ובשביל זה, אם אתה יש בך את חנינה, אז אתה גם תקבל חנינה. והחנינה שרואה רבי חיים בן, רבי חנינה, הוא אכן שבו, הוא אכן שבך. תלמד לראות כמוהו, כי הוא הקדוש ברוך הוא מעיד עליו, שהקדוש ברוך הוא מחזיק את כל העולם כולו רק בשביל אדם אחד. עולם שלם הוא מחזיק בשביל רבי חנינה בן דוסה. אדם אחד. שווה לו להחזיק את המיליארד הודי, מיליארד סינים, רק בשביל אדם אחד. אז אנחנו, אתה ואת, יכולים להיות חנינה. וכמה שאני יותר חנינה, אז ככה נקבל חנינה גדולה בעזרת השם. אז אני קודם כל פה מקווה שירד הסימון והבנתם את הרעיון שתמון בזה. רציתי עוד להמשיך פה מה שהוא דיבר רבי חיים, פשוט אני אשלים, כי רק נגעתי בפרשת שקלים וכאן אני אגע בהמשך. אומר ככה, תראו, הראשונה היא פרשת שקלים, זיכרון מצוות מחצית השקל, שיהיו מחויבים לתן ללשכה לקורבן התמיד בכל שנה. זה מחצית השקל, שמחזיק את כל המקדש.
השנייה היא פרשת זכור, לזכור מעשה המלאק. וקוראים אותה בשבת שלפני פורים לשמחה למעשה. למה? כי המלאק, המן היה מזרע המלאק, והוא בא להשמיד את עם ישראל. ואז כדי להקדים את הזכירה של מחיית המלאק, זאת אומרת, נזכור אשר עשה לך המלאק, ואתה חייב למחות אותו. לעשייתה כדכתיב, והימים האלה נזכרים ונעשים באסתר, זאת אומרת, הימים האלה חייבים גם לזכור וגם לעשות אותם בפועל. איך עושים אותם בפועל? בפה. וגם בנתינה, בהוציאת מחצית השקל. פרשה השלישית היא פרשת פרה אדומה, והיא בשבת שקודם פרשת החודש, שכן היה שריפתה במדבר סמוך לניסן, כדי לעזות בת ישראל. אתם יודעים שבאפר פרה אדומה כולם מתארים, ובהפך התעת מיד אחרי הקמת המשכן, כדי שיהיו תאורים ויוכלו לעשות את הפסח בזמנו. לכן קוראים פרשה זו להתפלל לפניו. ואמן, ויהיה רצון שגם עלינו בקרוב ממש יזרוק עלינו הכהן חיים הכהן החלמן הקדוש מים תאורים במהרה. והרביעית היא פרשת תגידו אמן, פרשת החודש שבת הסמוך לראש חודש ניסן, כדי לקדש חודש ניסן, החודש הזה לכם ראש חודש חודשים, זאת פרשת החודש. אבל אין זה עיקר הקידוש, כי עיקר הקידוש הוא בעת ראיית הלבנה, שמקדשים אותו הבית דין, ואין הקריאה הזאת אלא מדי רבנן. ולמה קוראים את פרשת שקלים דווקא עכשיו, בתחילת חודש אדר? זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה. והי לחדשי, אלא אמרה תורה, יש לך חודש שאתה צריך לחדשו. תשימו לב מה כתוב פה. יש לך חודש, חודש משון חידוש. אבל פה, בחודש הזה של אדר, יש לך את החודש שאתה בעצמך צריך לחודשו. בהבאת עולות תמידים ומוספים מתרומה חדשה. בראש חודש אדר, מי שתרם ומי שעכשיו יכול לתרום, ומתכוון לראש חודש אדר, תדעו לכם שעשיתם את המצווה הכי גדולה שיכולתם לעשות כל ימי חייכם, במיוחד מי שבא להר ציון ועשה את זה אצל קודש הקודשים, ואומרת שזה חודש ניסן, כיוון שהוא ניסן בתקבלו תרומה חדשה. לכן מקדימים, משביעים על השקלים בראש חודש אדר הסמוך לו, שיביאו שקליהם בראש חודש ניסן, ואנו משלמים פרים שפתנו בקריאת הפרשה של כי תישא כדכתיב בעניין השקלים. עכשיו יש פה ממש דברים מאוד יפים וזה, אבל זה לא, כשיהיה לנו בעזרת השם את היכולת, תדעו שכל דקה של תורה ב ליל שישי, ובזין באדר, ובראש חודש, ובכל הימים הנפלאים האלה, עם כל מה שנראה חשוך מסביב, אבל אצלך ואצלך דולק האור, ואצלנו כשהאור דולק, אתם יודעים מהו אותו אור הגנוז? זה הסודות שחבויים בנבחי התורה. וזה מה שהשליחות שלי, וזה מה שאנחנו עושים. מה שאני עושה לפחות, כי אני יכול לדבר איתכם על המון נושאים, המון דברים, ועכשיו בחודש הזה כדאי שכולנו נתרכז בתורה, במגילה. כי למה? כי התורה מגינה ומצילה. אנחנו צריכים הגנה והצלה, חייבים את ההגנה והצלה הזאת, לפזר, להוציא, לפרק את כל הדעות קדומות, את כל שיערי זיכרונות של כל מה שאנחנו האמנו בו קודם, לזרוק את הכל, לשים בצד, לקחת את המהות, לקחת את התובנות, לקחת את היכולות שחבויות בכל אחד ואחת מאיתנו, לעשות השתדלות באמת להתאחד, להתרכז, להוריד את כל הדעות הקדומות,
לבוא, להתייצב, לתרום, לתת, לעשות, לשאול, לברך, להתפלל, לקרוא תהילים, לעשות חסדים. תדעו שאנחנו יכולים בהחלט לנצח את כל הכאוס הגדול הזה. ואני מדבר בשיא הרצינות. כי בוטח בהשם חסד יסוברנו. כל מה שאנחנו צריכים להידבק בה זה מידת הביטחון. תפסיקו לחשוש, תפסיקו לפחד, תפסיקו להיות בספק שזה העמלק. אל תחשוש מיום המחר כי איננו. אתה לא יודע מה יהיה עוד שנייה, אז בטח אתה לא יכול לחשוב על לא על מחר ולא על עוד שנה. וכל אלה ששואלים אותי מה יהיה, מה יהיה, אני אומר, הווה. הקדוש ברוך הוא שמו הוויה, הוא מהווה את המציאות כרצונו כל רגע ורגע. וכל דבר שנראה לך רע ניתן לשנות. וכל דבר שגם חרב חדה מונחת על צוואר, אל תתייאש מן הפורענות ואל תפסיק לרגע לבקש מבורא עולם. יש לנו את היכולת, לא את המשפט הדבילי הזה שהם שמו ביחד ננצח. זה לא המשפט של ביחד ננצח, אלא ביחד. ביחד. ביחד, שאנחנו ביחד. לא עם הערב רע, אלא עם ישראל, איש עם אחיו, ביחד. אז באמת אפשר לנצח. אבל להבין את הביחד. כי היום שמתכוונים ביחד, זה אתה והערב רע. את מי ינצחו? את בורא עולם. מה זה לעיר בעזה ביחד ננצח? שתי מטוסים בטיסה נמוכה מושטיחים את עזה. זה הכל תעלול של אותו חלול בתשקורת. אתם לא מבינים מה זה עזה? אתה מרחם על מי שקצץ אותך, שלא מפחד ממך, שהשלטון פה תמך בו ומתקשר איתו, ונותן לך חטופים, לא חטופים, זה הכל השחת דעת. מה עם הזריקות של המיליונים שעכשיו הולכים להשפיע וכל יום מתים? זה הכל השחת דעת, התעסק במלחמות. לא בביוב ולא בכל היצורים האלה. לא הבנתם את זה עדיין. רק אם בורא עולם תנצח, צריך לכתוב, רק כשתשימו את בורא עולם במרכז, יהיה ניצחון. רק באותו רגע שתקריבו, תקרבו, אז יש לך בית מקדש. יהי רצון לפני הקדוש ברוך הוא שיברך את עם ישראל, שיברך אתכם, הקהל הקדוש, שיברך את התורמים ואת העוזרים ואת המסייעים. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכל אחד ואחת לכפי צרכה לגאולה הפרטית שלו ושלה. ותהיו קשובים, ותהיו באמת, תקומו לעזור, לתרום, לתת, לעשות, זה לא סתם פרשת תרומה. מחר בבוקר, ביום ראשון, שני, שלישי, תוחזו, אנחנו חייבים להקים את האפיק שידור, חייבים. חייבים להציל עוד ועוד אנשים. השם ישמור את כולכם, באמת אנחנו ממש צריכים את העזרה הזאת, ממש. זה לא צחוק. ותעשו, תקדימו, תקדימו שקליכם לשקליו של העמלק הזה. ויהי רצון לפני הקדוש ברוך הוא שתראו באמת את הנפלאות ותישארו פה לגאולה הקרובה. אמן ואמן. שבת שלום, ותקפידו להדליק את הנר של זין ואדר, ולהיות קשובים, אנחנו נמשיך להתעדכן. לילה טוב, שבת שלום ומבורכת.